הרב ניסים בק, נרו יאיר, ראש ממונה קולן וולין, אבדה שאין לה חליפין וחיסרון שאין לו תשלומין. הוא היה בעל נפש עדינה ושכל חריף, אחד מהחשובים הראשונים בארץ הקודש. למען ציון לא יחשה, ולמען ארץ הקודש לא נתן דמי לבני חול, עד היותו ראש לכוללו ואחד מראשוני עדת השם בירושלים. הוא היה אהוב לכל, איש אשר שפתו איתו, ועל כך מצא מסילות בבית הפחות, ושרי המדינה וכולם אהבו אהבת נפש, ובכל עת שר ליושבי ירושלים היה הוא מליצם בפני כבוד הפכה, ותפילתו לא שב הריקם. בעזרתו מצא ידו לבנות לתלפיות בית הכנסת המפואר תפארת ישראל, המתנוסס כאתרת תפארת על מכון הר ציון, וגם לבנות בתים בנויים בנווה מחוץ לשער העמודים ושער שכם. המילים האלה כתב אותם ביומנו 1889 יהודי בשם חיים מיכל מיכלין. הוא היה גם חברו וגם תלמידו הצעיר. לימים היהודי הזה היה אחד מחשובי העסקנים הירושלמים. בדברים האלה הוא בעצם מקפל את התרומה הציבורית העצומה של ניסן בק. שימו לב, קראו לו ניסים, ניסים במקור, נדבר עוד על הניסים והניסם. פעילות שבעצם נשתכחה במשך השנים. והשאלה שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו היום בסיור שלנו, איך קרה שדמות כזאת כמו ניסן בק ואביו רבי ישראל בק, איך שני החלוצים האלה שהקדימו כל כך את זמנם נעלמו לגמרי מהתודעה היהודית והישראלית, נעלמו לחלוטין? תסכימו איתי שמאוד קל למצוא סיורים בעקבות משפחת סלומון, בעקבות משפחת ריבלין, וגם אני חוטאת בסיורים בעקבות הבנאים. עליהם אנחנו הרבה יותר יודעים. אני מדברת על אנשים, לא מדברת על ילדים בני 15, מדברת על אנשים מתעניינים, מבוגרים, שהם כן בעניין, והם פשוט, האנשים האלה נעלמו לגמרי. רק בנקודות, דברים שהם עשו, הקמת בתי דפוס יהודיים בארץ ישראל המתחדשת, חלוצי ההתיישבות החקלאית הראשונה, עוד לפני, הרבה לפני העלייה הראשונה בארץ ישראל המתחדשת, שכונות, בית כנסת תפארת ישראל, הנהגת כולל וולין, שעוד נדבר על זה, שזה היה הכולל הגדול ביותר בירושלים, שהקיף הרבה מאוד, זה לא היה כולל נקודתי של עיר מסוימת או מדינה מסוימת, אלא הקיף כמה וכמה ארצות והרבה מאוד אנשים, קשרים עם, עם השלטון, קשרים עם בית המלוכה האבסבורגי, נציגי מעצמות, עיתון החבצלת, מה לא? הם היו ראשונים, האב ובנו, בכל דבר אפשרי. והם נעלמו לחלוטין מהתודעה. ואת השאלה הזאת אני מניחה פה ממש ברכבת הקלה. עוד לא התחלנו את הסיור, עוד לא עשינו שום דבר, אנחנו יודעים שאנחנו בדרכנו לשכונת ניסן בק, אבל חוץ מזה הכל עוד לפנינו. אבל השאלה תהיה מונחת לנו כשאלה מאוד מאוד מרכזית שננסה להבין אותם. איך הם נעלמו? ויחד ננסה, או אני לפחות אנסה לעשות תיקון היסטורי לדבר הזה, ובאמת להניח אותם במרכז הבמה ולתת להם את הכבוד הראוי להם מתוך היכרות קודם כל עם העשייה המופלאה של שניהם, אב ובנו. אז אנחנו נתחיל כאן במקום הזה, בינתיים יצטרפו אלינו עוד אנשים, נתחיל במקום הזה.
בכוונה אני שומרת עליהן, היה לי חשוב מאוד האוזניות כדי שנהיה כל הזמן בקשר. אני גם אלך לאט, אני אשים לב גם, אני רוצה גם מישהו שאני אראה אותו ואני אדע שהוא אחרון, גם אני אלך לאט, אני אומרת אני אלך לאט, אני לא רוצה, רוצה שתרגישו גם בטוח. אנחנו מסתובבים היום באזורים שמרגישים בהם פחות בטוח. בסדר? ויופי, אז נצא לדרך. הרבה מאוד עבודות, שטח ככה נרחב ולא ברור כרגע, דמיינו אותו בתור מקבץ של שכונות יהודיות. כלומר, מה שאנחנו נכנסים עכשיו לקבוצה, לחצר שאנחנו ניכנס, זה אחת השכונות הקטנות. שוב, כשמדברים על שכונות ירושלמיות, הרי זה כמה בתים וחצר, שנבין, כן? אבל היה כאן מקבץ של די הרבה, כלומר, בתצלומי אוויר של לפני תרפת, אפשר לראות שכל המרחב הזה מלא בתים קטנים, ואנחנו עוד מעט נקרא את עגנון ונקרא עוד מקורות. מדובר כאן על מספר די נכבד של משפחות יהודיות שגרו כאן בכמה וכמה שכונות שצמודות אחת לשנייה, ולכל אחת יש שם. כל אחת יש שם וכל אחת יש זהות. נדבר על הכל כמובן ברחבה, במקום שתרגישו יותר נוח, אבל חשוב לי שתתרשמו מהדבר הזה. וכל הדבר הזה קרוב מאוד לשער שכם. זאת תהיה נקודת האכילס בתרפת. כי המון המשולהב יצא משער שכם וילך ישר למקבץ הזה של השכונות כאן. בואו. מכירים? זה לא נורא, זה לא בושה גדולה. זה גם לא כבוד כזה גדול. אבל טובה, טובה קלר. אני גרה בקדומים. עוסקת רוב חיי. רוב חיי הטובים. היו כמה הפסקות לא מוצלחות לעיסוקים אחרים בנושא של ארץ ישראל. השנים האחרונות גם מורה דרך בצורה רשמית, מסודרת. מה עוד? וזה שיש לי נין, אתם יודעים, אבל האמת היא שזה השני כבר. ברוך השם, ברוך השם, תודה לאל. זה היה באמת מבלבל העניין הזה לדחות ציור של המתים, זה היה מבלבל. מזל שיש לי עסק עם עמית, איפה עמית נעלם, שעמית היה כל כך היה לך הברור הזה. לא, גם לי היה ברור הסדר. גם לי היה ברור הסדר, אבל נתת לי חיזוק בברור הזה. ונכנס לרחוב יפו. ולמה לא הלך דרך שער שכם? הרי היה מקצר את הדרך. אלא שסמוך לשער שכם יש למעלה מ-200 בתים שנקראים בתי ניסן בק. לא, טעיתי, בתי ניסים בק. גם הוא קורא לזה ניסים. אני כבר עושה ספוילר ואומרת שניסן בק קרא לעצמו לפעמים ניסים ולפעמים ניסן. זה מופיע בשני המקומות, גם על מסמכים רשמיים שלו. איך קראו לו בדיוק? זה מאוד מבלבל, כי אני באמת לא יודעת איך אבא שלו קרא לו בברית. אבל אני לא יודעת, אנחנו יכולים להגיד ניסים, ניסן. אבל זה מעניין, גם עגנון כותב את זה ככה. בתי ניסים בק. איך הוא כותב את זה? נון? מם, ניסים, כמו ניסים. ניסים, כן. יושבים שם גורג'ים וחלבים ובבלים. והבבלים, יש פה בבלים? לא עלי הלב. לב רוגז נתן להם השם. ויכולים להתרגז עליו ולעקבו. עליו זה על בלה, כן. והחלבים, יש פה חלבים? חלבים, שמטבע בריאתם נוחים לכל בריאה. ובוודאי הצטרפו לבבלים. ואין צריך לומר הגורג'ים, מתוך שהם מיעוטי תורה, עושים מה שאחרים עושים, שסבורים שכך כתוב בספרים. בקיצור, עגנון נכנס בעדות, נכנס בהם, אבל הוא נכנס בהרבה. מה? גורזינים. לפיכך,
בחר בלק ללך דרך רחוב יפו, ששם בתי בנקים ובתי עסק, ובני אדם שם אין דעתם פנויה לדברים שאין בהם רווח ממון. אתם מבינים? אז גם באנשים היפים של רחוב יפו, גם איתם הוא סוגר חשבונות. אז אנחנו באמת נמצאים בבתי ניסנבק, שכונה שיוצאת מחוץ לחומות 1875. חברים, זה מאוד מוקדם. אם השכונה הראשונה הייתה משכנות שעננים, ואחר כך מחנה ישראל, ואחר כך נחלת שיבה, ואחר כך בית דוד, ואחר כך מאה שערים וכו', אבן ישראל, כן, השכונות ממש ממש הראשונות, השכונה הזאת היא גם בשלב מאוד מאוד מוקדם של השכונות. אבל מה המיוחד בשכונה הזאת? המיוחד בשכונה הזו שהיא נבנית עבור החסידים, וזה חידוש מאוד מאוד גדול, מכיוון שכל היציאה, רוב היציאה מחוץ לחומות, רוב היציאה הייתה של הפרושים, כל הריבלין והסלומון, או של עדות אחרות, למשל מחנה ישראל, נכון? של צפון אפריקה, ביוזמת הצוף דבש, שעוד נזכיר אותו עוד מעט. אבל בגדול האשכנזים שמקימים חומות, שכונות מחוץ לחומה, הם פרושים, תלמידי הגרא או צאצאי תלמידי הגרא. והחבר'ה החסידים שנמצאים כבר בירושלים, ולאט לאט נבין מתי הם מגיעים, נבנה את זה לאט לאט, לא לדאוג, נמצאים בירושלים, מסתכלים בהשתאות בתהליך הזה של היציאה מהחומות, והם מבינים שאם הם לא יעשו משהו, הם יישארו אחורנית, הרבה הרבה אחורנית. וכשאני מדברת בלשון רבים, אני בעצם לא אומרת דבר מדויק. אני צריכה להגיד רבי ישראל בק, שהוא באמת המנהיג, אפילו שהוא הוכתר, כלומר זה אפילו לא מנהיג ספונטני, זה מנהיג שאנשים קיבלו אותו על עצמם וכולי, ועוד נדבר איך זה קרה. עכשיו, הוא הולך להקים שכונה מחוץ לחומות, וחושב לעצמו איך הוא יקרא לשכונה. אני עוצרת בנקודה הזו, ואני רוצה להראות לכם פסיפס דמויות שנפגוש היום. אחת הדמויות קשורה למקום הזה, בסדר? או הייתה אמורה להיות קשורה למקום הזה. אני רוצה להראות לכם, תזכרו את הנקודה שהגענו, להראות לכם כמה וכמה דמויות. דמות ראשונה שנפגוש אותה הרבה יותר, ככה הרבה יותר מאוחר, רבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין, עוד נדבר עליו ארוכות, כאשר נגיע בעזרת השם לכותל הקטן. הוא היה נותן ההשראה הגדול. הוא נותן ההשראה הגדול, אוקיי? חסידות, ציונית, ארץ ישראל. באמת, דני? אני אתחיל להעריך אותך. באמת? אתה שייך לרוז'ינים? כן, זה קשור לאוסטין. מה? לאוסטין. אוסייתין, בוודאי. בתל אביב... בתל אביב היו בתקופה המדוברת 5 אדמו"רים רוז'ינים, אוסייתים אחד מהם. חברים, עוד דמות שאנחנו נפגוש אוטוטו, עוד דמות זהים. חברים, זו דמות שאנחנו מכירים אותו אחר לגמרי בתור זקן. אבל אתם יודעים שגם אנשים זקנים היו פעם צעירים, אוקיי? בסדר? מי זה? אף אחד לא זיהה? מונטיפיורי, אין פנחס, אין. בוודאי, מה שפנחס אומר תמיד נכון. רגע, אבל חפש את האישה. יהודית, אוקיי? יהודית מונטיפיורי. גם אותה, אנחנו נפגוש עוד מעט. מה זה? אוקיי. אני מדלגת רגע על ישראל בק וזה. חברים, הוד רוממותו. מי זה? טוב, כתוב, זה לא חוכמה. הקיסר פרנץ יוזף.
אוקיי? מה? היה צעיר, אנשים היו פעם צעירים, ועוד דמות, כולם קשורים, שימו לב, כולם קשורים, אנחנו סביב שנות ה-40, 50, 30 של המאה ה-19, כולם קשורים לאותה תקופה, וכולם התחברו לנו היום, ועוד דמות, איברהים פחה. איברהים פחה, מוחמד עלי, הכיבוש המצרי של ארץ ישראל, 9 שנים, 1831-1840, שנים מאוד מאוד דרמטיות בארץ ישראל, ומאוד מאוד דרמטיות לגבי רבי ישראל בק ורבי ניסן בק. אתם רואים, חזרתי לסוגיה הרגילה. אוקיי, מאוד דרמטיות, קשורות לתשע שנים האלה. רגע, עוד שתי דמויות, אותו אתם מכירים? בן יהודה. אליעזר, בן יהודה, יהודי מבדח. תראו כמה דמויות הולכים לפגוש היום. בסדר? ועוד מישהו מאוד חשוב? פרומקין, חברים. פרומקין, למה פרומקין קשור לכם? באסוציאציה? חבצלת, עיתון החבצלת. ונגיע עוד מעט לבית דפוס שלו, בסדר? ונראה את הקשר, נכון, נכון, הבן, גד, כן. אוקיי? ולכן יש לנו את בית החבצלת גם בעיר החדשה. אוקיי, אז החתן בוודאי, ונגיע לזה עוד מעט. יפה. אז אם כבר אנחנו מדברים על זה, אז בואו נדבר על שתי הדמויות המרכזיות. אני רק רוצה את התיאור. איפה התיאור? רגע, דקונת. התיאור. לנו את קברו בהר הזיתים, קבר מעניין על עמוד, הוא אחד המעניינים בכלל, יש, אוקיי? אלה הדמויות. עם הדמויות האלה נשחק משך הסיור שלנו, ובכל זאת מילה על דיוקנו. שניהם לא הסכימו להצטלם או להצטייר, או שיזהרו אותם. בני המשפחה זוכרים אותו כגבה קומה, משכמו ומעלה, זה תיאורים של בני המשפחה, רחב כתפיים, זקן מגודל, וחוכמתו האירה את פניו. מספרים עליו, ואני מקריאה עכשיו ציטוט, הילוכו היה מלא עוז והדר, בבחינת לפני מלכים התייצב. הוא באמת עמד לפני מלכים, וכשהיה עובר ברחובות ירושלים, הערבים שהיו יושבים בבתי הקפה היו ממהרים וקמים לכבודו. יותר מאוחר אני אקריא לכם את תיאורה של יהודית מונטיפיורי, כאשר היא באה לג'רמק, לברית של הבן של ניסן בק, איך היא התרשמה. אוקיי? אבל נעשה את זה יותר מאוחר. ג'רמק זה בר מירון למעלה. ג'רמק, הר מירון למעלה. עוד נדבר על זה. בוודאי, בוודאי. אז אנחנו יודעים עכשיו על מי אנחנו מדברים, ואנחנו חוזרים לניסן בק, רחב הכתפיים עם הזקן המגודל, שמחליט להקים פה שכונה.
עכשיו, הדבר הכי חשוב בשכונה, חוץ מלרכוש את האדמות ולבנות את הבתים ולהשיג את הכספים ולשכנע את האנשים וכו', זה כמובן כסף. וממי ילך ניסן בק לבקש כסף? ממיודעו, מי שכבר הימים, מיודעו כבר של אביו של ישראל בק, משה מונטיפיורי. אוקיי? משה מונטיפיורי, שהוא נתן לו גם את המכונת דפוס. ואז הוא חושב לקרוא את שם השכונה על שם מונטיפיורי, יעמידו אותו ואת אשתו במפני עובדה מוגמרת, ואז לא תהיה להם ברירה, אלא הם באופן טבעי יתרמו את הכסף. נשמע נהדר, ולכן הם קוראים לשכונה הזאת אוהל משה ויהודית, אבל לא, הם לא קוראים לה ככה, מכיוון שזה לא עושה עליו רושם. מכיר את כל הפטנטים, מונטיפיורי, זה לא מזיז לו. ואין ברירה, זה לא עובד, אז למה לתת לו גם את התענוג הזה? אז בואו נקרא לזה בשמות אחרים. והשם שניתן לשכונה כאן הוא קריה נאמנה. עכשיו, בשלב הראשון בונים פה 20 יחידות דיור, והחסידים לא באים. לא באים, כלומר, זה מאוד אטרקטיבי, אבל תחשבו שבאותם ימים... מה? אמרו את זה את ה-20. כן, כן, חסרות, חסרות, בוודאי, חסרות. אלה 20 בתים הראשונים, וזה לא עובד. ואחר כך בוטים עוד, בונים עוד ועוד, וזה לא עובד. החסידים לא מגיעים. כל קהילה שמעוניינת בזה. וכך מגיעים לכאן כל החבר'ה האלה שאגנון מדבר עליהם. מגיעים לפה חלבים, חלבים זה מסוריה, כמובן מחלב, בבלים, יוצאי עיראק. נורא יפה שמשתמשים במושג, אגב, בבלים, אני יכולה להגיד לכם, אולי אמרתי את זה כבר, אבי זכרונו לברכה היה בתפקידים בכירים ברמת גן, ורמת גן, אתם יודעים, מלאה, מים מלאה? בבלים. הוא לא קרא לחבר'ה עיראקים, בחיים לא שמעתי ממנו את המילה עיראקים. מבחינתו זה היה בבלים, ולכן כל פעם שאני מגיעה לטקסטים בני התקופה ואני רואה את המילה בבלים, אז ככה אני שומעת את אבא שלי עם הביטוי הזה, יש לי חבר בבלי, כזה היה שגור על לשונו, וזה מאוד מאוד יפה. הגורג'ים, כן, מגורגיה, וגם הגיעו קצת חסידים, אבל ממש ממש מעט. ובאמת קמו כאן שכונות בזו אחר זו, עם שמות שונים, בית שמואל, משתכנים בכל המרחב הזה 200 משפחות יהודיות. חברים, זה הרבה. 200 משפחות יהודיות. עכשיו, נורא נחמד להגיד בתים. מה זה בתים? מה זה, זה רחביה? מה זה בתים? זה אפילו, זה חדרים מאוד מאוד קטנים, כלומר, תנאי מגורים באמת צפופים וכו', אבל זה היה הנורמה של השנים האלה. אבל בסופו של דבר יש כאן כ-800 יהודים בכ-200 בתים. ואם היית רוצה ללכת להתפלל מנחה למשל, והיית צריך להחליט באיזה בית כנסת, היו לך ככה כמה אופציות. בתי כנסת חלבים היו פה 3, גורג'ים היו 3, בבלי אחד היה, והיה אשכנזי אחד. עכשיו, היו שוב שכונות, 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 אבל בסופו של דבר הכל, האנשים באמת לא הבחינו, השמות האלה לא עשו רושם על אף אחד, ובסופו של דבר כולם קראו לשכונה הזאת בתי ניסן בק. כלומר, תשאלו על שכונת בית שמואל, מה זה הדבר הזה? בתי ניסן בק, כולם יודעים. ובאמת השכונה הזאת מתקיימת כמו כל השכונות, כלומר עם כל מה שצריך, ועד ימי המנדט. ובימי המנדט המקום סופג באמת את המכה האנושה שלו, ובפרעות תרפ"ט
בפרו-תרפת יוצאים ערבים משער שכם, המון משולהב שפונה הישר לרחוב הנביאים, כלומר, לפה הראיתי לכם את השלט, ישר אל השכונה היהודית הזאת. וכאן היה טבח נוראי, פשוט היה טבח נוראי עם סיפורים מאוד מאוד קשים. עד לפני, למעשה זה השכונה, חוץ מחברון, בירושלים בוודאי זה השכונה שהכי חטפה, מי שעוד חטף מאוד מאוד. זה כמובן חברון, מוצא, שאנחנו יודעים שהיה שם דברים נוראים, באר טוביה, חולדה, שאנחנו יודעים, אבל בתוך ירושלים, מה? גם צפת, נכון? אבל בתוך ירושלים זו השכונה שהכי חטפה, ובאמת, וכאן היה סיפור, אחד הסיפורים שסיפר אחד האחרונים של השכונה, סיפור יהודי שנפטר ממש לא מזמן, אתם בוודאי שמעתם אותו, נכון, צפניה? בוודאי שמעתם אותו, שמואל צפניה, שהיה תינוק, גורג'י, משפחה גורג'ית, והוא סיפר ככה, הוא היה תינוק בן שנה, אני מקראה את העדות שלו, נולדתי בי"ד ניסן תרפ"ח, בסדר, הוא היה ממש תינוק בן שנה ומשהו, בשכונת הגורג'ים ליד שער שכם. ביום שישי י"ז באב תרפ"ט, שלהב חג'מין אל-חוסייני, אנחנו נפגוש גם את, לא הבאתי את התמונה שלו, נפגוש גם אותו היום, את מתפללי המסגדים. בעצם מחומות העיר באזור שער שכם הגיעו הפורים לשכונת ניסנבק. שם החל הטבח והמונים המשולבים רצחו ובזזו את יושבי השכונה. הערבים רצחו את אמי, ואני שהייתי תינוק בן שנה והוחזקתי בזרועותיה, נפצעתי בכל חלקי הגוף ואיני נעקרה. שעות רבות חלפו עד שהבריטים התערבו והחליטו לעצור את הטבח. מפאת קדושת השבת הובאו 20 גופות לחדר מתים, כלומר לקחו כאן חדר ושמו את כל המתים, 20 גופות רק מהשכונה הזאת. במוצאי שבת, זה היה ביום שישי, כן? במוצאי שבת הגיעו אנשי החברה קדישה ומצאו בין הגופות תינוק בוכה. זה הייתי אני. הילד הזה שכב בין המתים, תינוק שרד, הוא היה באמת עיוור בעין אחת כל חייו. חללי הטבח נקברו בהר הזיתים, אבל בעצם זו הייתה מכת המוות לשכונה, לכל המכלול. לאט לאט אנשים עזבו, ובאמת ב-48 כל האזור הזה נותר מהצד הירדני. וחלקים גדולים של השכונות נהרסו, ובמקום התיישבו, בבתים שנותרו, התיישבו משפחות ערביות. עכשיו, אחרי איחוד העיר, חזרו לפה, כלומר חזרו לבדוק מה קורה, ואז התחילה כאן לפעול עמותה בשם חומת שלם, התחילה בשנת 2000 לפעול לגאולת השכונה, ומה קורה היום? טלי תספר לנו. עכשיו, הייתה אמורה להגיע חנה יכין, אשתו של עזרא, היא חטפה קורונה, לצערנו. היא ממש התחננה בפניי שאני אזיז, אמרה, טוב, כבר הזזת סיור, תזיזי בעוד שבועיים. היא התורמת. אמרתי לו, כן. אז זהו. היא גם תרמה מהכסף שלה. כן, אז בדיוק. אז האמא של גרשון בכוכבה. אמא של גרשון ואישה באמת מיוחדת במינה, שהנושא הזה כל כך דיבר אל ליבה, ומבחינתה זה ממש פרויקט חיים. רציתי מאוד מאוד שהיא תספר, היא גם מאוד התרגשה, אבל זה מה יש. יופי, טלי, את רוצה קצת לספר? נשמח. על מה שיש בשכונה היום? כן, תספרי מה קורה, מה קורה היום, כן. כן. הם שנייה ישמעו אותי בכל מקרה, לא? כן.
כן. אולי אני אראה בינתיים, אראה רגע. אני רוצה לראות לכם את השכונה, כמו שהיא נראתה בפריחתה. חברים, תראו את השכונה. כלומר, תחשבו על מאה שערים, תחשבו על נחלת שיבה, תחשבו על שכונות שזכו ל... כך היא נראתה. בסדר? מה שאנחנו רואים כרגע בין השווארמה לירקות, בסדר? צריכים לחזור קצת למראות. אוקיי, טלי? כן, זה אחד הצילום, התמונות. כן, יש כמה תמונות. יופי, טלי, בבקשה. שלום, קוראים לי טלי. טלי הרנוי, אנחנו גרים פה בשכונה 12 שנים. יש גם אותי. נראה לי רוצים שישמעו גם אותי. כן, רגע. ככה. טלי, זה יהיה מעולה. רגע. הרנוי, ואנחנו גרים פה בשכונה 12 שנה. בשמחה ובאושר. יש לנו ברוך השם 6 ילדים חמודים. והיום גרות בשכונה 10 משפחות. אנחנו מחולקות, מחולקים. יש במתחם מאחוריכם, איפה שיש חלונות קומה שנייה, גרות שם 3 משפחות. אחרי זה טובה תביא אתכם ותראו את הכניסה השנייה של המתחם, שהקומה העליונה ככל הנראה הייתה בית כנסת. פה זה המתחם שחנה יחינגר קנתה אותו, ובו יש גם 3 משפחות. ובעצם שאר כל 4 המשפחות שנשארו, אנחנו גורים ברחוב, כאילו בסמטה יש משפחה נוצרית, משפחה יהודית, משפחה מוסלמית, משפחה יהודית. הבית שלי זה הבית שיש לו קומה שנייה עם דגל דהוי. באמת זו שאלה מעולה. היה צריך בעצם לקנות מהיורש, ואז אנחנו יכלנו לגור. אנחנו שנכנסנו, בעלי היה לו תחביב כזה, לקנות... מה הוא רוצה להחזיק אותה אחרת? שמים אותה במיקרופון בוכה. לקנות את הנסחי טאבו, ואז זה עולה 12 שקל, ואז אתה רשום. הבית הזה לרבקה מיכאלו, והבית הזה של יצחק תנור ישבילי, דווקא תנור ישבילי הם גרו בצד השני. המון המון שמות של יהודים שלא צריך לקנות מהם, צריך שזה יחזור לידיים היהודיות. הבית שלנו, עברנו פה 4 בתים עד שאנחנו גרים בבית שאנחנו גרים בו, הוא נגאל לפני עוד מעט שנתיים. מיהודים, בעצם הוא חזר להיות בידיים היהודיות ו-90 שנה גרו בערבים. איפה אתם משחקים? איפה אתם רוכבים? איפה הילדים רוכבים על אופניים? תספרי להם. אז זה השביל הזה. לא, אבל תספרי לי מה סיפרת לי. מה? אנחנו גרים בבתים המקוריים. הבתים שלנו זה בתי אבן. על המשקופים יש מזוזות, הם היו כמובן מכוסות. זה דבר נורא מרגש שבאנו לגור, אתה רואה שהקיר לא ישר, אז הקבלן פשוט עם אברג שובר וחוזר להיות השקע המקורי של המזוזה. זה ממש מדהים. ברוב הבתים שהם אבן, כמובן זה כמו שהיא אמרה, הבתים פעם היו מאוד קטנים, אז הבית שלי סביר להניח שהוא היה לפחות של 2 משפחות. גם הבית הזה יש 2 חדרים עתיקים וכל השאר משופץ. איך אתם חיים פה? כן, אז אנחנו חיים פה בשכנות טובה, ברוך השם. בתוך הסמטה אנחנו בחרנו לחיות פה חיים רגועים. זה אומר שאנחנו מכבדים אותם ואומרים להם חג שמח ושלום, וקוראים להם מכתבים בעברית אם היא לא מבינה. וזה באמת משהו של בחירה לגור פה, לא במלחמה יומיומית, מתוך ידיעה שזה הריבונות וזה החיים פה. כן, יש מורכבות מזה שחיים ליד ערבים, זה שהילדים לא הולכים לבית ספר לבד, זה שלזרוק את הזבל, אני לא שולחת הילד לבד ברוב הזמנים, הוא נורא שמח בזה כמובן. יש תקופות יותר מורכבות, יש רמדאן, שומר חומות, מבצע בעזה או מבצע בג'נין יכול שהכל יהיה פה מורכב יותר. אנחנו מרגישים פה ממש בנוח. אני הולכת פעמיים ביום, חוצה את השוק כדי לקחת את הילדים שהם לומדים ברובע היהודי, ואני הולכת בלי ליווי. יש פה אפשרות ללכת עם הבטחה. איך פילות? אנחנו מאוד אוהבים להתפלל קרוב למקום המקדש, אז בדרך כלל בכותל המערבי, שחרית, מנחה וערבית, לפעמים גם במאה שערים. יש פה ברדיוס של הקילומטר הכי הרבה
תפילות, מאה שערים, בית ישראל, הכותל, הרובע היהודי. בתחום פה לא מארגנים. פה בשכונה היום אין בית כנסת פעיל. לא, כוונת הייתי בה, אנשים נוסעים שבת וכל זה, אנשים נוסעים לשבת וכל זה. נכון. אז עשרה משפחות, אין עשרה כבר. כן, אבל אנחנו אפילו לא מנסים, כי יש פה כל כך הרבה מניינים קרובים, שלהגיד לכולם להתאסף לשעה מסוימת זה קשה מאוד. בקורונה ניסינו קצת בהסגרים לעשות פה מניינים. אנחנו הולכים כמעט רק ברגל כי אין פה כביש בתוך העיר העתיקה, אבל לא הולכים לוועד הילדים, או שאנחנו מלווים אותם או שיש ליווי. יופי, נהדר. אז באמת מתחשק, באמת מגיע להם מחיאות כפיים, חברים. אני לא יודעת כמה אנשים היו מוכנים לגור פה, ואני לא יודעת אם ילדים שלכם היו אומרים שבאים לגור פה אם הייתם באורות. נכון? איך המשפחות קיבלו את זה? התרגלו? התרגלו, אפילו מאוד אוהבים. כן. אז באמת, באמת הם עושים פה עבודה, עבודה יפהפייה. יפהפייה. ומה? מה זה? את התמונה, כן. הנה התמונה. ובצד השני, בצד השני יש מפה מנדטורית, ממש עם סימון של כל השכונה, ורואים שזה הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו נמצאים. כלומר, נכנסים לפה בטוחים שזה כל הגבול, אבל לא, חברים, היו כאן הרבה אנשים, וזה היה אזור שוקק חיים יהודיים. כן. לא, היו פשוט עוד בתים, עוד הרבה מאוד בתים. כל השטח שהראיתי לכם בדרך, היו שם שכונות. איפה שהשוק והלאה, לכיוון המגרשי חנייה והעבודות. כל החנייה היא הייתה שכונה. כן. וגם אנחנו בעצם נכנסנו לסמטה אחת. בדיוק. על הרחוב יש עוד בתים. אפילו שבאתם בדרך מהרכבת, יש כניסה גם לסמטה שהראיתי לטובה שהיא באה לפה לפני. רואים שם את השקע של המזוזה מכוסה בבטון אפור, אפילו לא עשו את זה יפה. רואים את העוד בתים, יש פה בעצם עוד בתים ועוד סמטאות שהם עדיין רק ערבים גרים שם, וזה בתים יהודיים. בתים יהודיים, יפה. שלא לדבר על אלה שנהרסו, שהרסו אותם. בסדר? כי זה היה אזור גבול. חברים, אנחנו נעשה עכשיו תפילת מנחה. מה? בבקשה, רחל, דברי. במיוחד לאנשי קדומים וגם לשאר, אני רוצה לציין את השלט הזה. כן, כן, כן. תעמדי לי את טובה, בבקשה. בואי, תעמדי פה. אני רוצה לציין שהגן הזה נתרם, כאילו נתרם על ידי אבי סגל, תושב קדומים, לזכר אביו ראובן, הוא היה קבלן, אבא שלו מתל אביב, וכל הזה הוא תרם את זה, אבי סגל תרם את זה, בגלל שתושבי קדום אנחנו מכירים את אבי, רציתי לציין. יפה, תודה. לא רק שהוא תרם את זה פעם אחת והלך, הוא מתקשר לשאול מה המצב, והנה השיפוץ האחרון שעשינו פה הנמכה במקום המדרגות האבו. זה גם עבודה שלו? גם הוא? מתקשר ואומר לי, תגידו מה אתם רוצים לשפר פה, לא יכול להיות 3 שנים בלי שיפוץ, תגידו. וואו, איזה אלוף. מדהים, מדהים. וגם כן. חברים, אני על הדרך כבר, אם אנחנו כאן, הנה חומת העיר העתיקה, בסדר? ואתם יכולים לראות את המשולש הזה הגדול, כן? משולש הגדול הזה הרבה הרבה יותר גדול ממה שכרגע, אלה המקבץ שכונות היהודיות שיהיו כאן התרפת. כלומר, אנחנו בעצם, אנחנו נמצאים ממש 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 בדוגמית. נשארו? היו 200, כמה נשארו? כלום, מעט מאוד. לא, נשארו יותר, אבל הם בבעלות ערבית היום, צריכים לגאול אותם. אוקיי, חברים. שאלו למה חולים, וזה רוצה שאני אגיד כמה מילים על זה, על הגאולה של הבתים? כן, תגיד עוד מילה, מה שלא נאמר. כן, תודה. שמעתי פה ששאלו למה צריך לקנות, הרי זה שייך ליהודים. אז קודם כל, כולם מכירים את הצמד מילים שהרצחת, וגם אז זה המצב פה. זאת אומרת, הערבים אחרי תרפת, הבריטים אמרו ליהודים שגרו פה ככה, תמצאו סידורים במערב העיר ואנחנו נשמור לכם על הבתים, וכמו בכל העיר העתיקה וכל מזרח ירושלים, זה לא בדיוק עבד השמירה שלהם. תפסו את הבתים ערבים. נגיד הסיפור של חנה יחין,
היא אישה אידיאליסטית וצדיקה שבימי ממשלת אהוד ברק, שמנסה היום לחזור כדי להפיל אותנו לבורות שהוא מנסה להפיל אותנו, הוא רצה לחלק את ירושלים, נכון? הוא שם את ירושלים על שולחן המסע ומתן וכבר סימן את קו הגבול, והלכה חנה יכין, אישה אז אלמנה או גרושה, לא סגור בדיוק, אבל גרושה לדעתי, אישה שהיא לא בדיוק איזה מיליונרית, יש את עסקים או משהו, אמרה מה אני יכולה לעשות כדי למנוע את חלוקת ירושלים, יש לי איזה משהו, איזה חסכונות, הלכה וחיפשה איפה היא קונה בית במזרח ירושלים, היא אמרה אם יחלקו את ירושלים אני אהיה בצד השני, אני לא אתן לזה לקרות, והיא הלכה וקנתה נייר, היה על הנייר, על נסח טאבו, היה כתוב לפני כן כל מיני שמות של ארבעה אחים יורשים שירשו את הגרוזיני שהיה הבית שלו, והיא קנתה את הנייר. מה זה עוזר לה שיש לה נייר? לא הרבה. בבית גרים, זוג, ערבים, מבוגרים, אי אפשר להיכנס לבית. זה חוזה שלא חל על חוקי הגנת הדייר, זה הדברים הכי מגבילים באדם שנמצא בתוך דירה, אתה לא יכול להוציא אותו. וזה המצב בתוך הדירות האלה. אז במקרה שלה, שש שנים עברו מאז שהיא קנתה את הניירות האלה, וזה נס, שש שנים זה קצר. אותו זוג נפטרו, הילדים שלהם בירדן או בארצות הברית, אין מי שניסה לתפוס פה, חשבו לפחות, הם באו להיכנס לבית, ואז באה צצה איזה אישה ומונעת את זה. והולכים למשפט, והאישה, בת שלי, שואלת לשופט בדמעות בעיניים, אני נולדתי בבית הזה, אני כל החיים שלי גדלתי בבית הזה, אין לי לאן ללכת, אי אפשר להוציא אותי מפה, לאן אני אלך, בגיל שלי. זה טיעון אולטימטיבי של דייר מוגן, בדיוק כשזה קיים החוק, בשביל אנשים כמו, עם טענות כאלה. רק אותה אישה ניהלה משפט על דירה אחרת בהמשך הרחוב, וגם שם עמדה מול שופט אחר ואמרה, אותו סיפור. אישה בת 70, נולדתי בבית הזה, אין לי לאן ללכת. מה? וכיוון שאותה עמותה ניהלה את שני המשפטים, אז היא הצליבה את המקרה, והשופט נותר לו להגיד לה, תבחרי איזה מהגרסאות נכונות. שני הגרסאות לא נכונות, אבא של אותה אישה בכוח הזרוע השתלט פה בזמן ההפקרות שהייתה על איזה 10 דירות והתחיל להזכיר אותם. אז היא בעצם גם מהצד של הרוצחים וגם נהנתה וגם עוד לא הסכימה שיקחו את זה חזרה לידיים של היהודים. זה סיפור אחד, וכל אחד מהעשרה דירות פה ומה-90 דירות עוד שיש פה שקיימות שאפשר עוד לגאול, זה ספר שלם שצריך לכתוב אותו. וזהו, נתתי לכם רק מעולה. מעולה. הבית היה בנוי כמו חדרים מסביב ובאמצע הרחבה ואליה המנוקז, בור, מים, לאחרונה סידרנו אותו ככה יפה ואני אראה לכם גם את המזוזות, אבל לא נוכל לדבר עם כולם, אז שימו לב לדברים האלה בעצמם. מעולה. אין. אין עליכם. קורי. קורי. הקירות של מטר. כן, רגע, אז אני אגיד. אנחנו נכנסים דרך הדלת. לא, אם ישמוק, יש לי איזה. כן, אני חושב שלא הייתי לידה, אבל דרך חדר מקורי, תשימו לב. אני שומעת אותך, לא שומעת באוזניה. לא שומעת באוזניה? רגע, תיכנסו טיפה לפה. אוקיי, תגידו, תראו אחד לשני. תראו אחד לשני שזה חדר מקורי. אי אפשר לפספס. תקימרונות. כן, כן. אתה יודע מה זה מזכיר לי? את הסיפורים של ההורים מתימן, את הבתים שלהם. קצת מהסיפורים. כן, זה עדים מבפנים. אמרתי לעבור על השיש. זהו, נצא כדי לתת לאחרים להיכנס? בואו, נכנסות קצת. בסדר, אני אכוון, אני אראה לכם את בור המים, רואים? זה בור המים. הסגנון היה תמיד שגם הבית עצמו היה עם חצר פנימית. זה הסגנון הירושלמי. כלומר, לשכונה יש חצר וגם יחידות הבתים עם חצר. טובה? טובה. כן, אני מכירה את זה, כבר צילמתי את זה. הבאנו לפה את הקבלן שבא לתת הצעת מחיר, והוא מכיר את השכונה הזאת, הוא כבר טיפס פה.
הבית, הוא בא עם הטסטר שהיה לו בקיס, ואומר, אתה רואה את משהו פה בקיח, את הצבע השונה? אמרתי לו, לא. הוא עושה ככה עם הטסטר, אף החוץ החתיכה. מתגלה פה החריץ הזה, ואנחנו כבר הורדנו אחר כך את זה, שירו את האבן המקורית עם החריץ. כן, ופה, אז חיפשנו עוד אחד בחדר השני, ושם ראינו שני מסמרים, הנה איפה שאתה נוגע, בדיוק איפה שאתה נוגע, שני מסמרים, מזוזה אין שם, או חריץ, אבל שני מסמרים חלודים ועתיקים. נגיע לשמות בערוב המוסלמי, יש שם סתימה של מזוזה. היה לי ברור שיהיה וחיפשתי, זה מעלות המדרשה, המדרסה, מעלות המדרשה, אף אחד לא גר שם, רחוב הדגל, זה ברחוב הדגל, זה ערבים, חאג' אמין אל חוסייני היה גר. זה היה שם, היה בית הדפוס. והיה שם, אני ראיתי, אני בטוחה שאני אעשה כמה מכות. היא פה. כן, לא, הבית שלו, אנחנו עברנו בבית שלו כרגע. תצמדו שמאלה לקיר, אז אנחנו נוכל לצאת, אתם תיכנסו. השבילים של בין הבתים. מפה הולכים לכיוון שער שכם, כיוון רחוב הנביאים. את השיניות, זה השיניים הקטנות האלה שנמצאות בראש שער שכם. שיניות זה בכלל השיניים האלה על לאורך החומה. אתם רואים ששער שכם, מי שעד היום לא שם לב, יש לו שיניות אחרות. זה השער הכי מקושט בעיר העתיקה, הכי הכי מקושט, הכי מורכב גם. מתחתיו יש חפירות, מי שמכיר, יש שם שרידים של השער מימי אדריאנוס, מימי אליה קפיטולינה. הכניסה לשער היא על גבי גשר, אבל כל מה שקשור לשער מבחוץ ריק ונקי. תזכרו את זה, כי אני אחר כך אראה לכם תמונה מלפני 100 שנה, איך המרחב הזה היה נראה. אנחנו נעבור ליד צלם, אחד מהצלמים הארמנים החשובים של ירושלים, זה כבר הבן שלו. ויש שם כמה תמונות, ואחת התמונות הגדולות זה תמונה של שער שכם לפני 100 שנים. אז זה מאוד מאוד מעניין. תראו את הבית משוגעים הזה שקורה עכשיו, ותזכרו את זה, כי נראה משהו אחר לגמרי בתמונה. יש לנו כאן טיילת, הנה כאן רוכבים על אופניים. חלק מנפלאות הקורונה, ירושלים. בוודאי שהיא באה לפה. יש עכשיו מסלול מקסים של הטיילת הצפונית של החומה. המים הזה טבעי או זה? לא, לא, מה פתאום. אין בירושלים מים טבעי, יש בברזים יש מים טבעיים וגם הם כבר לא. לא. וואו. שוב, המתחם הזה
זה המתחם הפרנסיסקני, רואים אותו מואר, עם החרוט השחור. מארבעת הצדדים של החרוט יש שעונים, שתי קומות של מין מנרט כזה, מאוד מאוד יפה. המרכז הפרנסיסקני זה זווית מאוד טובה לראות את זה, מכיוון שאנחנו נעבור אחר כך למרגלותיו ולא נראה את המגדל. המרכז הפרנסיסקני, למה הוא חשוב לנו? חכו ותראו. הוא מאוד מאוד חשוב, הפסל של המדונה, מכיוון שהם עשו תחרות עם הכנסייה הרוסית, עם מתחם מגרש הרוסים, שעוד מעט נדבר עליו. מתחם מגרש הרוסים נמצא מאחוריו. גם לו יש תפקיד חשוב בסיפור של ניסן בק וישראל בק. אנחנו לא רואים אותו, אבל הוא נמצא מאחוריו. כמובן, בתי אבן, הבתים עם הגגות רעפים, זה כבר התחלה של, זה כבר כמובן השכונות היהודיות. התחלה של מאה שערים? כן, התחלה של גוש מאה שערים, בואו נגיד את זה בגדול, גוש מאה שערים, השכונות החרדיות. כן, ראינו הרגע קצת, רואים שם קצת בין העצים, זה לכיוון הזה. עיריית ירושלים, כיכר ספרא, בנו את זה גבוה, כדי שתוכלו לזכות. בוודאי. מה הסיפור, ולאט לאט ככה נבנה את, את הסיפור השלם. ישראל בק, נעים להכיר, אין לנו תמונה, את זה אנחנו כבר יודעים. ישראל בק נולד סוף המאה ה-18, 1792, לפני כמה שנים זה? מזמן. נו, בכל זאת, תעשו חשבון. 1792. כמה? מה סיכמתם? 231. לא יאומן, איך אנחנו מדברים עליו. איפה הוא נולד? כן, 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 בסדר, אנחנו ב-2000. 2023. איפה הבן אדם נולד? מקום, ברדיצ'ב, יפה, בברדיצ'ב. ברדיצ'ב שהיום אוקראינה. המשפחה... מה? זה היה ביאליק. ביאליק היה בברדיצ'ב? לא יודעת, לא יודעת. יכול להיות, לא יודעת. רגע, לאט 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 לאט, תנו לי לאט לאט. לאט לאט. יש המון ש... כן. מבטיחה בסוף לסגור פינות כמיטב יכולתי. המשפחה הייתה משפחה של מוכרי ספרים ומדפיסים. כלומר, הוא לא ממציא את הגלגל, הוא יונק את זה, מה שנקרא, בחלב אמו. אני לא נכנסת לכל הביוגרפיה וכל הסיפור המשפחתי, אבל זה כבר כמה הדורות, גם מליוורנו וגם מפראג. כלומר, ליוורנו ופראג אלה שני מרכזים של הדפסות ספרים של יהודים. ואבא שלו, שנקרא אברהם, שהוא שם ככה, שאנחנו פה לא מכירים, אברהם בק, הוא צירף לשמו את התואר דרוקר, מדפיס, מדפיס. וכך נהג גם ישראל, ובאמת יש כל מיני מקומות שמופיע גם הדרוקר הזה, כלומר זה מאוד מאוד מעניין. עכשיו, ישראל עצמו אדם ברוך כישרונות, כלומר כבר בתור נער יש לו באמת ידי זהב גם לאומנות וגם לאומנות. הוא מצייר, הוא מפסל, הוא היה מומחה לשעונים, למד את תרבות השעונים, זה היה דבר מאוד מאוד חשוב באותם ימים. הוא כבר כשהוא היה צעיר הוא פיתח מיומנויות של דפוס. עכשיו, מה זה דפוס? עבודות דפוס זה קודם כל לעצב את האותיות. אנחנו, חבר'ה, זה לא וורד, אנחנו לפני עידן הוורד והוואטסאפ, אנחנו צריכים להבין, כן? אז יש לעצב את האותיות, לחרוט אותם, לצקת אותם. היו ממש מסדרים
מסדרים אותיות בבית הדפוס, זה היה חתיכת סיפור להוציא איזשהו דף. סדר היה לוקח את האותיות מן הפושט ושם. כן, עכשיו, אבל העבודות שהיו קשורות בזה, היה גם לייצר את האותיות האלה ולייצר את הקוביות האלה. מה שכן, הבן אדם היה ידוע, זה היה שוב, זה היה במשפחה, וזה היה מאוד מאוד ידוע, הוא מאוד מאוד אהב ספרים. כלומר, כשאני הגעתי לחלק הזה, אז נחה דעתי קצת. כלומר, אני בטוחה שיש פה הרבה אנשים שמאוד מאוד אוהבים ספרים. כלומר, זה מה שנקרא החברים הטובים שלנו, ואנחנו מדברים על תקופה שהספרים הם באמת הרבה פחות נפוצים, ומאוד מאוד יקרי ערך, מאוד מאוד אהב את זה. עכשיו, כבר בברדיצ'ב הוא עושה עסק עם שותף והוא מוציא שם 26 ספרים. חברים, זה המון, זה המון. עוד דבר שהוא מאוד אהב לעשות, בגלל שאמרתי שהוא היה צייר, הוא גם אהב לסרטט את הגלופות של השערים. אני עוד מעט אראה לכם גלופות של ספרים ספציפיים, מה שקרה עמוד השער, עמוד השער, שזה היה ממש אומנות, לכן אמרתי זה גם אומן וגם אומן. 1821, שימו לב, לפני 200 שנה, הוא הדפיס את חוק לישראל. הוא מדפיס את חוק לישראל, ומדפיס אחר בברדיצ'ב, הכל בברדיצ'ב, מדפיס אחר תובע אותו על השגת גבול. והיה כאן משפט, הוא אמנם זכה במשפט, אבל אז הוא מחליט שיותר טוב להיות מדפיס יחיד בארץ ישראל. כל הנושא של ארץ ישראל היה מאוד חזק, תכף נראה את ההשפעה הגדולה של רבי ישראל מרוז'ין עליו, אבל מדפיס יחיד בארץ ישראל מאשר להישאר בגולה עם מתחרים. ובנוסף, התקופה הזו ברוסיה של אותם ימים היא תקופה מאוד קשה של גזירת הקנטוניסטים. כן, ילדים יהודים שלוקחים אותם לצבא הרוסי מגיל מאוד מאוד צעיר. והוא כותב את המשפט הזה, משפטים האלה: נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, להסתפח בכרם נחלת השם צבאות, להתגנדר באפרם ובאדמתם. ויתן השם בליבי לעזוב את ארץ מולדתי ובית אבי למשפחותם, ויזכני לעלות להר הקודש, להקים מזבח חדש, להדפיס ספרן של תלמידי חכמים ותורתם. כאשר הבן אדם מחליט לעשות את זה, יש לו כבר משפחה של 6 ילדים. יש לו בן שהוא ניסן או ניסים, נקרא לו ניסן כי זה נוח, אבל זה היה לי חשוב להביא לכם את הניסים, שזה גם מופיע לפעמים. ניסים? מה? ניסים, כמו שאומרים ניסים. ביוד. יוד, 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 כן. ניסים. לא, יוד, עוד יוד. עוד יוד, שני יהודים. עוד שני יהודים. ניסים ונפלאות. יש נסי ונסי. לא. אבל גם ניסן, זה אותו דבר. לא, עכשיו יש לו 6 ילדים, יש לו בן אחד ניסן ויש לו 5 בנות. יש לו 5 בנות, אבל אין לו אמצעים להעלות את המשפחה. זה המון כסף. כסף, זמן, זה הרבה משאבים. והוא חייב להשיג כסף. איך הבן אדם משיג כסף? אמרנו שהוא כבר היה שען מומחה, ויום אחד פריץ עשיר הזמין ממנו שעון קיר מעץ, מכותב מעץ, לאחד מהמגדלים של הטירה שלו. והוא עבד על הדבר הזה 8 חודשים, יומם ולילה. אומרים שהוא עבד בלי לנשום בכלל כדי לתת לו את המוצר המוגמר, ובשכר שהוא קיבל הוא עולה לארץ. עכשיו, הוא עולה לארץ שנה מאוד מאוד חשובה, 1831.
למה השנה הזאת חשובה? כי בשנה הזו מתחיל בארץ השלטון המצרי. תזכרו, השלטון המצרי, 9 שנים בתוך התקופה העותומנית של שינוי דרמטי בעצם השנים האלה יוצרות את התפנית של ארץ ישראל מהמקום של הארץ המוזנחת, הטורקית, השכוחה, הלא מעניינת, למקום שהמעצמות מתחילות להתעניין, ומוחמד עלי ואיברהים פחה בעצם הם האנשים שמתחילים להביא את המודרניזציה לארץ, וכל מיני כללים של ניהול תקין. הם גם הביאו את נציגי המעצמות, תקופת הקפיטולציות, מי שמכיר, חוקים חדשים וכו'. חלק מהחוקים החדשים שלהם יהיה חובת גיוס לצבא של הפלאחים, הדרוזים וכן הלאה, שבעקבות זה הם גם התקוממו ויהיו לנו כאן את מרידות הדרוזים והפלאחים. זו תקופה של 9 שנים שמצד אחד המודרניזציה פורצת לארץ ישראל, מצד שני קורים כאן דברים מאוד מאוד קשים, ולתקופה הזו מגיע ישראל בק, ותכף נדגים את זה. בכל אופן, הוא מגיע בשלב הראשון ללא המשפחה, ללא המשפחה, כדי להכין את השטח. מגיע עם 2 חבר'ה, אחד מהם, לייבצ'י, קראו לו לייב גיסר, שהוא בעצם היה יוצק האותיות. הוא מביא איתו את הצוות שלו, את הצוות המקצועי. הוא מכוון מטרה להקים פה בית דפוס, הוא לא בא בטעות. ועוד רב ברל, שהוא היה הכורך. 3 החברים האלה מגיעים, ויחד איתם עולות עוד כמה משפחות חסידיות ומתיישבים בצפת. עכשיו, מאוד חשוב לו להיכנס לעבודה, ולכן הוא סוחב איתו בספינה שמביאה אותו לארץ גם 2 מכבשי דפוס שהם עשויים כמובן מעץ, מביא איתו כבר את האותיות יציקה, כל מה שהוא צריך להדפסה ולקריחה. עכשיו, מתחיל להתפתח קשר מאוד מעניין בינו ובין מונטיפיורי, והוא כותב את המכתב למונטיפיורי, ואני רוצה להקריא ממנו כמה משפטים. הוא כבר כותב מהארץ, כן, למונטיפיורי. עדי בשחק, עדי בשחק, כאילו קדוש ברוך הוא, נאמן שלא באתי לכאן על מנת שאהנה משל אחרים, אלא להתפרנס במעשה ידיי. שוב, הנושא של הידיים שלו, דבר מאוד מאוד חשוב. והיה לי יגיעות עד שעמדתי 4 דפוסים, ובעזרת השם הדפסתי כמה ספרים, והיה לי פרנסה ברווח ובכבוד גדול. ואתה עמי 30 פועלים, שימו לב, הוא כבר מגיע למצב שיש לו 30 פועלים מעניי ישראל, העומדים לרגל המלאכה ומתפרנסים ממלאכת הקודש. עכשיו, בואו נאמר את האמת. ישראל בק לא היה הראשון שהקים דפוס בארץ ישראל. לא. קדם לו מישהו אחר שהוא עשה את זה 245 שנים קודם לכן. כלומר, היה איזה יהודי בשם אשכנזי, שבמאה ה-16 התפיס אז 6 ספרים וזהו. שוב, מאה ה-16, תחשבו, מאה ה-16, כן, תקופת הארי הקדוש, כן? מאה ה-16 היה כבר מישהו כזה, אבל זהו, זה היה אפיזודה. ובעצם אחרי דורות הוא מגיע ישראל בק עם הדבר הזה. עכשיו, ובאמת, בית הדפוס היה באמת בלעדי, והגיע באמת לשיא של, היו לו כמה וכמה מכבשים, היו לו 70 פועלים, תיירים, כן, חברים, באמצע המאה ה-19 כבר יש לנו תיירות לארץ ישראל. מה זה תיירות? אנשים שבאים לעלות לרגל למקומות הקדושים, זה קיים, ונושא מאוד מאוד מעניין.
מה הספר הראשון אגב שהוא הדפיס? סידור שפת אמת, מאוד מעניין. שנה אחר כך תהילים עם פירוש פירורי הזוהר, הרבה מאוד ספרי קבלה, והוא בכלל, הוא לקח את ההדפסה כדבר של ממש מלאכת קודש, ובאמת מספרים אליו שבאמת כשהוא היה ניגש לעבודה, בוודאי כשהוא היה עוסק בספרי קבלה, ספרים של פנימיות כאלה ואחרים, הוא היה צם, הוא היה הולך למקווה, הוא היה לובש נקיים, חברים, זה לא היום מכונת כביסה, יבשן וקדימה, כן? ממש מתכונן. עכשיו, בתקופה הזו שהוא מגיע והוא כבר פעיל, מגיע עוד מישהו. אני מזכירה, רבי ישראל בק הוא תלמיד של רבי ישראל מרוז'ין. חסידות, נדבר עליו בכותל הקטן ברחבה, חסידות, הוא חסיד אמיתי. מגיע מישהו מתלמידי הגר"א, מגיע גם לצפת, ודמות מופלאה, רבי ישראל משקלוב, מתלמידי הגר"א. עכשיו, מהבכירים, הדבר, רבי ישראל משקלוב כותב ספר של מצוות התלויות בארץ, פאת השולחן, ספר בסיס ממש עד היום של מצוות התלויות בארץ, והוא מדפיס לו את פאת השולחן, ותכף תראו עוד מישהו שהוא ידפיס לו. רבי ישראל בק היה אדם, היום היינו משתמשים במושג, אני חושבת, כלל ישראלי. הוא אמנם היה חסידי, הוא היה ממש תלמיד של רבי ישראל מרוז'ין, אבל כל מי שאהב את הארץ הזאת, הוא היה מחובר אליו. ואני מדברת על תקופה שיש המון המון מתחים בין חסידים ופרושים. מתחים מאוד מאוד, פרושים, פלאש, תלמידי הגר"א, בסדר? היום היינו קוראים להם ליטאים. המון מתחים, אבל אצלו אין דבר כזה. הוא ממש מחובר לרבי ישראל משקלוב, ותכף תראו לעוד מי. עכשיו, כעבור שנה הוא שולח את העוזר שלו, לייבצ'י, זוכרים? את לייבצ'י, שולח להביא את המשפחות, המשפחות של כולם. אני עוברת רגע לניסן. כאשר ניסן מגיע לארץ, הוא עוד לא מגיע, הוא בספינה, עם המשפחה, עם אמא וחמש אחיות, הוא הבכור, כן. הוא משהו כמו בין 18-19, משהו כזה, פחות או יותר. הם יצאו דרך אודסה, יצאו בישרו חג שבועות, ואישה בספינה יולדת בן. זה, תקשיבו, זה חתיכת נסיעה בימים האלה, יולדת בן, והגיע זמן ברית, וניסן לא מהסס, הוא מל את הילד. עכשיו, אני לא יודעת אם זה היה פעם ראשונה שהוא עשה את זה. אני לא הייתי רוצה שזה יהיה הבן שלי, אבל הוא מעל את הילד. אחר כך הוא באמת התפרסם גם כמוהל מומחה. כלומר, הכישרונות האלה הם ממש עברו. כלומר, הנושא הזה של מה? חוכמת הידיים, כן. ותמיד הוא היה מספר שהוא קיים את המצווה הזאת עוד בלב ים. עוד הרפתקה הייתה שם. הרב חובל שם של הספינה הזאת היה כנראה נבל גדול, והוא לא הרגיש טוב. עכשיו, גם ישראל וגם ניסן היו בכלל בקיאים בחוכמת הרפואה במושגים של הימים ההם, והוא לא הרגיש טוב, וניסן מטפל בו בים, והבן אדם נוסף לכל גם משתכר נוסף לכל, והוא קצת ממוסטל, ואז מדבר בלי ברקסים, רב חובל, ופולט שהתוכנית שלו זה ליצור קשר עם סוחרי עבדים ולמכור את האנשים של הספינה לעבדים. אנחנו מדברים על אמצע המאה ה-19, זה מציאות מאוד מאוד שכיחה. עכשיו, ניסן קלט את זה, והאונייה בשלב מסוים עגנה באחד האיים היווניים. ניסן ירד, גייס את המושל המקומי,
סיפר לו את הסיפור, החבר'ה התערבו, עלו ויחתימו אותו וכו', את הרב חובל, נתנו לו להבין שהוא לא ישחק משחקים, והחבר'ה האלה הגיעו בשלום. כלומר, זה סיפורים שהם על גבול האגדות, אבל הם בהחלט, אני חושבת, מצביעים על על הדמות המיוחדת שלו. בכל אופן, אוקיי, החבר'ה האלה מגיעים, הם שניהם בארץ, כמו שאמרתי, השלטון המצרי, והם הופכים שניהם לידידים קרובים של הפך המקומי של צפת. הם עדיין בצפת, בית הדפוס עובד בצפת, הופכים לידידים קרובים של הפך המקומי. הפלחים באזור ירושלים מתחילים להתמרד נגד החיוב להתגייס לצבא. המרד הזה הולך ומקיף את שאר הארץ, מגיע לגליל, ומתחילים פרעות ביהודים, גם בצפת. עכשיו, במהלך המאורעות מתרחשת ביזה גדולה מאוד בקרב יהודי צפת, ובין היתר בית הדפוס נהרס, ממש ממש נהרס. על השולחן היה מוכן לדפוס הספר פאת השולחן של רבי ישראל משקלוב. זה היה הספר שעסקו בו. בדרך נס הספר הזה ניצל, הוא היה באיזשהו תהליך עבודה, בדרך נס הספר הזה ניצל מהביזה, הכל נהרס, כל בית הדפוס נהרס, ובאמת אחרי שנתיים הוא יצא לאור. עכשיו, אוקיי, בכל אופן, במהלך הביזה החבר'ה גם חטפו מכות. רבי ישראל חטף מכות הגונות, הרבה יהודים אגב נהרגו ונרצחו בביזה הזאת. זה היה ממש, היום היינו קוראים לזה פרעות, אז קראו לזה מרד הפלאחים. רבי ישראל גם נפצע בביזה הזאת, ובאמת עד סוף ימיו הוא צלה על ירחו, ממש כמו יעקב, כלומר צלה על ירחו כל החיים. בכל אופן, באותה שנה של הביזה נפטרה אשתו, וקראו לה ביילה, והוא במשבר כפול, כלומר גם בית הדפוס שלו נהרס, גם אשתו נפטרה. הבן אדם מקים מחדש את בית הדפוס ונושא אישה שנייה. מה? נושא אישה שנייה. עכשיו, עדיין בשפת. עכשיו, הסיפור של האישה השנייה הוא סיפור מדהים. מדהים. זו הייתה נערה שכאשר הוא עלה בספינה, היא עלתה כנערה. והוא ניסה לה, אחרי כל מה שקרה, הוא ניסה לה, ונולדו, מה נולדו? שתי בנות, זה ודאי. נולדו עוד שתי בנות. עכשיו, הבנות האלה, אחת מהן, משתי הבנות האלה, נישאה לרבי ישראל דוב פרומקין. לכן, כאשר הוא יעביר את הדפוס, הוא יעביר את זה בעצם לחתנו. וכאשר עוד מעט נגיע לחצר החבצלת, זה החצר החבצלת של פרומקין, של חתנו. בסדר? הוא פנה לעיסוקים אחרים. אני רוצה ככה קצת לקצר ולומר שאמרנו שהיה לו קשר מאוד טוב עם הפכה של צפת, וגם כשהוא היה חולה מאוד, הפכה הוא ריפא אותו. אני מדברת על ישראל בק. ואז הוא נותן לו במתנה את הכפר ג'רמק. אנשי הכפר ג'רמק על הר מירון
נכנסו לחובות וקשיים, היה להם מאוד קשה לעבוד את כל האדמות שהיו להם, וחשבו למכור אותם. בתיווך של הפכה עשו כל מיני עסקאות איתם, והפכה נותן לו כתמורה את האדמות, חלק מהאדמות של הכפר ג'רמק, ושם למעשה הם מקימים, רבי ישראל ובנו ניסן שהוא כבר בוגר, מקימים שם כפר חקלאי. כלומר, העניין של ליישב את הארץ בחקלאות, אנחנו מדברים סביב 1835-6, הרבה לפני העלייה הראשונה, הרבה לפני המושבות, יש כפרים יהודים בגליל, חשוב לדעת. יש שם זיתים, יש פקין, יש. זה לא שלגמרי אין, יש כפר יסיף ליד עכו. יש יישובים חקלאים, אבל מאוד מסורתיים, מאוד עתיקים, והוא רוצה לחדש בארץ גם את ההתיישבות החקלאית, והם מקימים כפר יהודי, ממש בונים כמה בתים, הגיעו כמה משפחות. רבי ישראל היה בעיקר בצפת, בצפת עם הבית דפוס, וניסן היה בעיקר בג'רמק, כאשר בסופי השבוע גם רבי ישראל מגיע לשם. 1837 בדיוק הגענו, הראשון לינואר, נדמה לי שזה היה כבדלת טבת אם אני זוכרת נכון, נכון? כבדלת טבת אני חושבת, הראשון לינואר, רעידת האדמה הגדולה של צפת. חברים, מחורבנה של צפת תיבנה תכף ירושלים, תיבנה תכף ירושלים, וחורבן נוראי, לא יודעים בדיוק כמה יהודים נספו, אבל לפחות 2,000. על 2,000 אין ויכוח. כמעט להכחיד באותה תקופה. מה? זה כמעט הכחדה באותה תקופה. כן. כן, כל העיר. כן. אגב, אחד החתנים שלו גם נקבר, של ישראל בק, לא, ראשון לינואר 37. אחד החתנים שלו גם נקבר שם תחת המפולות. רבי ישראל, היה איתו נס, ממש ממש נס. הזמן היה זמן של תפילת מנחה, זה מאוד מעניין. עכשיו, הוא אף פעם לא הפסיד תפילה. אף פעם לא הפסיד תפילה. והוא התעכב בבית, כי איזה זקן לא מוכר דפק לו בדלת, וביקש ממנו עזרה רפואית. אמרתי כבר שגם הוא וגם ניסן היו בקיאים בחוכמת הרפואה, והוא הפסיד את תפילת מנחה, כלומר הוא לא יצא, הוא טיפל בזקן הזה וניצל בעצם, הוא היה במקום יחסית מוגן וניצל. לגבי הדפוס, לגבי מחבש הדפוס, כאן אנחנו מתחילים לראות את הפניות שלו למונטיפיורי. הוא פונה למונטיפיורי בבקשה לעזור לו עם מחבש דפוס משוכלל, ומונטיפיורי ישלח לו, הוא שלח כמה פעמים מחבשי דפוס, כי הסיפור הזה התגלגל וכמה פעמים היה צריך גם להרחיב וגם נהרס, והיו כל מיני הרפתקאות, ומונטיפיורי שולח לו מחבש דפוס. אני אראה לכם את זה במקום אחר כך יותר מואר, את הצילום של מחבש הדפוס הזה שנמצא עד היום במרכז הבינתחומי בהרצליה, אותו מחבש דפוס. בכל אופן, החברה האלה, מה? אחרי רעידת האדמה, לא, זהו, בעקבות רעידת האדמה מנסים, משקמים, לוקח להם זמן. לקראת 1840, בכלל, אחרי רעידת האדמה, נהירה לירושלים. ונהירה לירושלים, ובאמת גם כשרואים לוחות של דמוגרפיה, עד 1839 ככה, כמעט ואין חסידים בירושלים.
עד שנות ה-20 של המאה ה-19 כמעט לא היו בכלל אשכנזים בירושלים, בגלל סיפור רבי יהודה החסיד, שהיה יהודים אשכנזים פחדו להגיע לירושלים כי טבעו מהם את החוב של רבי יהודה החסיד. אבל הראשונים שהגיעו זה הפרושים. חסידים לא רוצים להסתבך עם הפרושים, היה הרבה מתח, כבר רמזתי על זה, ולמעשה הם אחרי המשבר הגדול יש מעבר, באמת צפת כמעט תתרוקן, יהיה מעבר, וחלק מהמעבר יש לחסידים. רבי ישראל בק מגיע, בינתיים הוא גם כבר קצת יותר עייף, תזכרו, השנים מתקדמות, הוא כבר יותר עייף. ניסן יותר עולה ותופס מקום יותר מרכזי, והחבר'ה האלה מגיעים לירושלים, וניסן בעצם מנהיג את חסידי ירושלים. דיברנו המון המון המון, אנחנו כאן נצא לכיוון השער החדש, אבל קצת לפני השער החדש אני אתייחס לסיפור שקשור לתפארת ישראל וקשור למגרש הרוסים שנמצא ממש ממש מאחורי נוטרדאם. אז נלך לאט לאט. נלך לאט לאט, תנו לי להיות ראשונה בבקשה, שאני לא אפספס. אנחנו יודעים שמאחורי הכיכר ספרא, נכון? ומגרש הרוסים. בסדר? אנחנו כאן כולנו מכירים ויודעים, אני מאמינה. זה מה זה? זה נוטרדאם. המרכז כן. לא, זה נוטרדאם, זה המרכז זה שופץ? זה הנוטרדאם עבר שיפוצים כי הוא היה על קו הגבול והוא די נפגע אבל כבר שנים, היה קו התפר. זה הנוטרדאם עם המפסק? נוטרדאם, כן, נוטרדאם שלנו. יש שם מלון גם. כן, אכסניה, כן. אבל מאחוריו מגרש הרוסים, ואני רוצה לספר לכם סיפור שקשור לתפארת ישראל, ונחמד לספר אותו עכשיו. 1843, ניסן בק וישראל בק כבר בירושלים. הצאר ניקולאי, אותו צאר ניקולאי עם הקנטוניסטים, מנהל מסע ומתן לרכוש חלקת אדמה ליד הכותל המערבי כדי להבנות שם מנזר וכנסייה. ניסן בק, שכמו שהזכרנו בפתיחה שלנו, היה מאוד מאוד מקורב לשלטונות, שומע את הסיפור הזה, שומע את הידיעה הזאת, שולח מכתב דחוף לרבי ישראל מרוז'ין ומספר לו על כוונותיו של הצאר. הרב רבי ישראל מרוז'ין שומע את זה ואומר ככה: הפוניה הזה, הרוסי, רוצה לחסום לנו על ידי תרומתו את הדרך לכותל, היום לא תהיה, אנחנו לא ניתן לו. הרב נרגש לארון, הוא היה מאוד עשיר. הרב ישראל מרוז'ין היה מאוד מאוד עשיר, הוא גם נהג עם קרקרה, היה לו כבוד מלכים, הוא גם התנהג ככה. אגב, מספרים שבנעליים שלו הוא שם אבנים קטנות כדי לצער השכינה, אבל כלפי חוץ הוא נהג עם המון הדרת, ממש כבוד מלכים לעצמו. היה לו הרבה כסף, הוציא צרור מטבעות גדול ואמר: תעבירו את זה מהר לניסן בק. ניסן כבר, הוא היה, כמו שאמרתי, הוא כבר יותר פעיל, אבא שלו כבר יותר מתעייף, שיקנה את הקרקע מהערבים לפני שהצאר ניקולאי יעשה את זה. וכדי לתת לזה משנה תוקף, מספרים שהוא עקר כמה מרצפות מוזהבות מרצפת הבית ואמר: תעבירו את זה גם. כלומר, כל מה שאפשר לעשות כדי לקנות לפני הצאר ניקולאי. בקיצור, רבי ישראל מרוז'ין ראה בזה ממש חלק מהמאבק, מאבק רוחני בין ישראל והאומות. עכשיו, היה פה גם חשבון לא פשוט, כי בעבר הצאר ניקולאי רדף את רבי ישראל מרוז'ין, הוא אפילו שם אותו בכלא, ורבי ישראל מרוז'ין ברח. והוא מחליט להשיב מלחמה שערה, הוא לא מוכן יותר למציאות הזאת. בקיצור, והוא מודיע: חברים, זה יש עת רצון, תעשו את זה. בקיצור, הכסף הגיע בזמן, רבי ניסן
רוכש את המגרש בסכום עתק. כמה ימים אחר כך מגיעה הפקודה מהצאר לקונסול הרוסי בירושלים לרכוש את השטח, אבל אבוי, הוא כבר נרכש. למה הוא נרכש? לתפארת ישראל. תפארת ישראל, תחשבו שתפארת ישראל, במקום תפארת ישראל שנסיים שם, הייתה עומדת כנסייה בלב ירושלים. ואז, מה? בחיות כפיים, באמת. לגמרי. מספרים שכשהצר שמע את זה, הוא קרא, היה עצבני, חטף את העצבים של חייו, בצדק, הוא אמר, כל ימי הוא, זה הרבי, כן? עומד בדרכי. ואז, מחוסר ברירה, הוא קנה את המגרש מחוץ לעיר העתיקה. עכשיו תחשבו על זה, אנחנו מאוד רגילים, אני גם כמורה דרך מאוד רגילה לדבר על 1860, היציאה מהחומות, משכנות שאננים, מגרש הרוסים, שנלר, ההתחלה וכו'. אבל בעצם את המניע של מונטיפיורי אנחנו כבר יודעים, והמגפות ועניינים. באמת למה הם קונים בחוץ? אתם יודעים כמה שטחים ריקים היו בפנים? המון, המון. והנה כנראה כאן מתחבא הסיפור. אנחנו נכנסים בשער החדש, כאשר אתם ניכנס ותראו בצד שמאל מיד את הכניסה למתחם הפרנסיסקני. זוכרים שראינו את סן סלבדור? הם לא אוהבים, המאבטחים שם של המנזר, לא אוהבים שעומדים שם, אני כבר עליתי על זה. אז תסתכלו ממש בצד שמאל, אתם תראו שביל שיורד צמוד, ממש ממש צמוד לחומה, לפני הרחוב של כל הבירות, כן, עמית, לפני הבירות. ומה? בירת טייבה. לא, אנחנו מבינים אחד את השני. ואתם תראו שם גם שילוט מאוד מאוד יפה של הפרנסיסקנים, אוקיי? אז אנחנו נראה את זה, נעבור ואז נדבר. איך זה קשור? בואו. של אם הולכים על החומות רואים חלקים גדולים ממנו, אנחנו גם נקיף אותו. אתם תראו שאנחנו אנחנו נלך די הרבה ואני אראה לכם עוד כניסות אליו. היינו בסיור אחר של עמיתים, איך אומרים, היה שם הרי ביצור, לא, כל אורך החומה היה פה ביצורים של הירדנים. כן, בוודאי. בחיל ההנדסה אחת העבודות שלו היה להרוס את זה אחרי מלחמת ששת הימים. אוקיי. אז אני אומר, אז הלכנו לאורך הקיר הזה. מלמעלה, הלכנו מעלה. אה! הלכנו פה מלמעלה. כן, עכשיו, לפני שבועיים הייתי פה, כן. עשו דרך אגב מקסים. מקסים, מקסים, מקסים. מאוד יפה, חברים, אני מאוד ממליצה טיילת חומות, אבל עם הדרכה. עם הדרכה. חייבים הדרכה, באמת. אחרת חייבים לדובב. חברים, השער החדש, הוא חדש יחסית, סוף המאה ה-19, כדי לאפשר גישה למתחם הצרפתי. סנט לואי. סנט לואי, אתם יכולים לראות אותו כאן. סנט לואי, היום זה בעצם מוסד לחולים סופניים. בעיקר חולים סופנים. בסודי מורכב. כן, טוב, זה ניסוח מקצועי שלך. לא, עכשיו אני מבין, זה... כן, כן. אני שותה עכשיו את החולים. כן, כן, כן. זה מחלקה אחת סודי מורכב, סודי מחלקה אחת זה אוספיס. כן, אוספיס. סנט לואי זה המתחם המואר היפהפה הזה. כל המתחם. ומאחורינו בעצם נוטר דאם. כלומר, כל המכלול הזה הוא מכלול צרפתי, הוא אחיזה צרפתית. בירושלים. נוטרדם. נוטרדם, כן, זה הצרפתים יודעים להגיד זה נכון. נוטרדם, גבירתנו. נוטרה זה שלנו. מה? יש שם דגל ותיקן, לא של צרפת. נכון, כי זה שייך לוותיקן. המעצמות נכנסו תחת כותרת דתית. תחת הכותרת הדתית. חברים, אנחנו השער החדש. תלכו רגע ליד, בסדר? תעצרו שנייה. השער החדש שמאפשר גישה ישירה של אנשים מהמתחם הצרפתי אל הרובע הנוצרי. עכשיו, תסתכלו כאן שמאלה, אחרי המחסום, אתם יכולים לראות את השלט היפה, לא רואים אותו עכשיו, הוא מאוד יפה. זה השלט,
אחת הכניסות למתחם הפרנסיסקני, ועוד מעט אני אסביר למה הוא כל כך חשוב לנו. אז אנחנו עוברים באזור שמאוד מאוד התפתח לאחרונה, אזור של פאבים מאוד מאוד נעים, פאבים, בתי קפה, כל מיני דברים יפים יש פה, באמת יפים, תיירותיים, נעימים, מאוד נעים לשבת כאן. עצור, עצור סיסמן. תראו כמה יפה פה, אזור שמאוד מאוד התפתח. כן, בכלל, העיר העתיקה, תדעו לכם, הקורונה עשתה לה מאוד טוב. הייתי לפני כמה ימים בסיור עם אחת הקודקודיות הראשיות בעיריית ירושלים, שאמונה על הנושא של התיירות ופיתוח העיר. זה לא יאומן, במקום שהיא רואה השפעה, ישר שולחת וואטסאפים. העיר עברה באמת שינויים עצומים. תשימו לב שיש הרבה פחות חוטי חשמל, הרבה פחות חוטי חשמל, כל מיני מזגנים, כל מיני כאלה, הכביעו דברים, הרימו מרצפות, סדרו תשתיות. המקום עבר שינויים מאוד מאוד גדולים. כאן יש לנו אחת הקרמיקות הארמניות הטובות המקוריות. יש הרבה קרמיקה בירושלים, אבל לא הרבה מקורית. זה סיור בפני עצמו, בעלי המלאכה. זה מקום מאוד מאוד יפה, כלומר באמת יפה. זה לא כמו קרמיקה ארמנית מקורית, made in China סוג א', לא, ממש לא. זה מקורי ממש. אני מבקשת, תראו, תשימו לב שלאורך כל הדרך יש כאן הנגשה ברוב העיר העתיקה היום. יש פה כ-5 קילומטר מונגשים. להולך רגל כמונו, תעשו תמיד שיקול דעת איפה אתם מרגישים יותר בטוח על הרמפה. כן, הנה רואים פה את... אנחנו מקיפים פשוט את המתחם. תשימו, תחשבו אם נוח לכם איך ללכת. לא, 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 לא נכון, גם לתיירות. לא, לא, עשו כאן שינוי עצום עכשיו. עצום, עצום. עצום. תשימו לב איך נוח לכם יותר. אני אישית מעדיפה תמיד את המדרגות, הן נראות לי יותר בטיחותיות. תשימו לב. חברים, פה אנחנו עוברים... אתם יכולים לראות את ג'אק, רואים את ג'אק? רואים את ג'אק כאן למעלה? פטיסייר, כן. יש כאן קונדיטוריה שבאים אליה מכל הארץ. שוב, לא קשר, אבל כדאי לדעת. היא כבר שנייה שנפתחה כאן ברובע הנוצרי של אותו בעל הבית. הם עושים דברים מאוד מאוד מיוחדים. שוב, ולא, לא קשר, אבל כדאי לדעת שיש פה גם, כאילו היום הנושא התיירותי והקולונרי הוא מאוד מאוד מרכזי. אנחנו פונים בסן פרנסיס, שמאלה, פרנציסקוס הקדוש היה הדמות שאחראית, או בעצם בהשראתה נולד המסדר הפרנסיסקני. המסדר הזה הוא לפני, תודה רבה, המסדר הזה הוא לפני 830 שנה נוסד, והוא נוסד ויש לו את ההיסטוריה שלו. זה מסדר של נזירים. הדבר הכי חשוב שלנו כרגע וזה שבעצם הם מקבלים את האחריות על המקומות הקדושים של ארץ ישראל. זה מבחינתנו הדבר הכי חשוב, כי הם יקנו להם אחיזה בכל מיני מקומות מאוד מאוד חשובים, למשל בירושלים, למשל הר ציון, למשל. כן, עכשיו, נעצור פה שנייה אחת.
נעצור פה שנייה אחת, אני רוצה כבר שנכיר את זה. כבר נכיר את זה. איך אנחנו מזהים? איך אנחנו מזהים? אתם יכולים לראות את הסמל שלהם, הצלב המרכזי וארבעה צלבים קטנים. זה הפרנסיסקנים. שוב, זה מסדר של הקתולים, בסדר? של הקתולים, של נזירים. הם כמובן תחת הוותיקן בגדול, אבל הם אחראים על המקומות הקדושים בארץ ישראל, ולכן יש להם כאן שטח מאוד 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 גדול. התפקיד שלהם בעצם הנוכחות בארץ הקודש. זה התפקיד שלהם. מהוותיקן או מהשלטונות? הם קשורים לוותיקן כמובן. אבל מי נתן להם את השאלה? האפיפיור. זה מסדר נזירים שהתפקיד שלהם לשמור על המקומות הקדושים בארץ ישראל. הם לקחו. בסדר, זה תעזוב, בסדר, אבל זה, שנבין, נבין את הנוכחות שלהם פה, מה הם עושים כאן. עכשיו, למה זה חשוב לענייננו? כי כבר ב-1817 הם מקימים פה דפוס. כלומר, הדפוס הראשון בירושלים במאה ה-19 הוא שלהם, של הפרנסיסקנים. עכשיו, ברגע שיש דפוס, הסכנה הגדולה, תראו, באופן כללי, הם לא בקטע של המיסיון, לא בקטע המיסיונרי, אבל בוא נאמר, הטוב שבנוצרים תחשוד, ובוא נאמר, אם אין דפוסים אחרים, הפיתוי להצפיס אצלם פיתוי מאוד מאוד גבוה. וזה אחד הדברים שמייצרים את המוטיבציה של ישראל בק, ושוב, בהשראת רבי ישראל מרוז'ין, הכל הוא הדמות הרוחנית בסיפור, לבוא ולעשות דפוס עברי, כלומר שיהיה אלטרנטיבה, מה שנקרא, ציונית, יהודית, כמו שצריך. בסדר? לכן המקום הזה מבחינתנו, לכן אני מתעכבת על המתחם הזה. עכשיו, יש להם כאן המון המון חלקים, והמקום הזה זה גם המרכז. אתם רואים שכתוב כאן קוסטודיה, נכון? קוסטודיה, טרסנטה. קוסטודיה, טרסנטה זה בכלל השם של, אתם מכירים את טרסנטה, כן, בכיכר פריז, טרסנטה. כן, זה שם שמאוד חוזר אצלם, אצל הפרנסיסקנים. זה עכשיו גם פרנסיסקני? כן, זה גם פרנסיסקני, כן. כן, אבל זה השם, זה המינוח. זה לא רק, אנחנו מתרגמים, אבל זה המינוח. המינוח הכינוי שלהם, טרסנטה? מה הקשר של משפחת דגלה? אין להם קשר, הם מייצרים בית דפוס כקונטרה לפרנסיסקנים. אחת המוטיבציות שלהם זה קונטרה לפרנסיסקנים, כדי שיהיה דפוס יהודי על ידי יהודים. ואתם זוכרים שהיה צם והולך למקווה והכל, כדי שלא יהיה חס ושלום שהם ידפיסו פה. כן, היה להם קצת הדפסות, אבל מעט. זה מזכיר את התחרות על הבתי חולים. אותו סיפור, כלומר, מה? לא רוצה שהיהודים ייכנסו לבתי חולים של הגויים, של הזה. בדיוק, אז מקימים. לא ישלטו להם על הנשמה. נכון, אז זה אותו סיפור. כלומר, כל המודרניזציה הזאת, דפוס, בתי חולים, כל הדברים האלה, התחילו מי שהיה כאן, ואז היהודים הגיבו. לכן ישראל בא, מקים פה את הבית דפוס. יקימו פה, אגב, הוא היה מעורב בהקמת בית החולים רוטשילד הראשון. יתנו תשובה ציונית הולמת לפעילות הנוצרית בירושלים. תשובה ציונית הולמת, שהמילה ציון עדיין לא... ברור, אני משתמד בזה כפרזה. לא, אבל זה חשוב להגיד פה לכולם. כן, בסדר, אני... להגיד לך עדיין לפני כל תקופת הציונות. כן, לא, ברור, אני השתמשתי בזה רק כפרזה, כמשל, אבל בוודאי, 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 ברור. כולם שותים בתאריכים. בוודאי, תודה. בסדר? אז אנחנו תשובה יהודית. בוא נאמר, אנחנו נותנים תשובה יהודית, עוד אין ציונית, המילה בציונות בכלל עוד לא הומצאה, ובעצם זה המענה לדפוס הנוצרי. כן, הילדים מאוד אוהבים חרקות. עכשיו, במתחם הזה, אגב, יהיה בית ספר, יהיה יקב,
ומה שקרה קונסטודיה, קונסטודיה זה הנהגה, ההנהגה שלהם יושבת כאן, זו הנהגה ארצית. קונסטודיה זה ההנהגה הארצית, וזה המתחם. עכשיו, אתם מבינים? אתם רואים כמה אנחנו הולכים? על אותו מתחם שראינו בכלל. זהו, אנחנו על אותו מתחם. חברים, זה שטח עצום. שהולכים על טיילת החומות, רואים, הם תופסים איזה שטח עצום מהרובע הנוצרי. בכלל, אחוז מאוד גדול מירושלים בכלל, מהעיר העתיקה. מעניין מה שאת אומרת, שכל כך הריבנה היה נגד הזה של הנוצרים, כי אני מישהו פעם... עדיין ברובע הנוצרי, ואנחנו עוד מעט נעבור לרובע המוסלמי, אני אעט ואז נלך יותר ביחד, בסדר? גם כדי שלא תתבלבלו, כדי להגיע לחצר החבצלת. מאוד נוקב בין תלמידי הגרא, בין תלמידי הגרא, לגבי ירושלים, איפה לגור בירושלים. הם התחלקו. רבי ישראל משקלוב היה מאלה שטענו שירושלים היא עיר של שתי וערב, כלומר צלבים וכנסיות, ועם כל קדושתה יש בה גם הרבה תומה היום, בנוכחות, כן, של תומה, ולכן הוא מעדיף את צפת שהיא נקייה מהדבר הזה. רבי מנחם מנדל משקלוב סבר אחרת, אמר שחייבים לגור בירושלים, זה הדבר הנכון לעשות. זהו, ואז עיר גדולה ואנשים במעט. יש, בוודאי שיש, אבל לא, אני צריך להסתכל בדיוק נתונים, אין לי נתונים להגיד כרגע. עולים לרגל לצורך התחנות, מסע איסורים של ישועה. אני רק רוצה להראות לכם, פשוט שתדעו שאתם מסתובבים בעיר העתיקה, כשאתם רואים דבר כזה, רואים את האבנים השחורות בצורה של קשת, למעלה אתם תראו את התחנה ואת המספר שלה. אנחנו בתחנה 8. אוקיי? אני לא נכנסת לסיפור של ה... פה זה המטפחת, מי שמכיר, הסיפור של ורוניקה. כן, אבל סתם כדאי לדעת, כשאתם רואים דבר כזה, תדעו שזה אחת התחנות, ואם אתם רואים חבר'ה הולכים עם... ורוניקה, תעשוי לא עכשיו, לא אקלקל לכם את הסיור עם ורוניקה. את הבד, אנחנו פונים ימינה, אוקיי? ימינה. לא להמשיך ישר, ימינה. בואו. אם את אומרת שגורים פה מוסלמים, אז אנשים מבני רמודים, הבתים פה יותר יקרים. אבל יש אנשים שכבר הרבה שנים חיים פה. אבל זה נכון שלעומת כשהיינו שם בלגן הזה של הבתים, זה כבר תבין יותר גדולים. אני לא בקיאה בזה. באמת אני לא בקיאה. הכל בסדר? למעלות המדרשה. מעלות המדרשה. כל מי שעדיין אתם עכשיו שמים לב עוד פעם לפרנסיסקנים, אתם רואים את הנוכחות שלהם? מעלות המדרשה, כן. זה מדרסה, זה מדרסה. רק תרגמנו את זה ליהודית. עושים אנשים בין מלכה למעריב. מה עושים אנשים? אתם יודעים, נו, אתם טובים בזה. אין יעקב, יאללה, איזה צדיקים אתם. דף יומי. אתם ממש צדיקים.
טוב, קצת פוליטיקה, קצת גרעינים, בואו, תפסיקו להיות כאלה צדיקים, נו, באמת. אמרתי לך לצטנייז. אה, יופי. אז איפה עושים את זה? יש פה כל מה, מה עושים אנשים? נשים. אנשים, לא נשים, לא, לא, לא נשים. דווקא גברים. הולכים בין מלחמה, מה עושים בין מלחמה למעריב? יושבים על הגדר, מפצחים גרעינים, קצת פוליטיקה, לא? איפה עשו את זה? על המעקלה. על המעקלה. הנה פנחס, תשב בבקשה, תוציא את הגרעינים, תוציא את הגרעינים, תתחיל קצת פוליטיקה. בקדומים יש מתח לא נורמלי בין שני המתחרים. אתה לא מבין באיזה מתח של בחירות אנחנו חיים. יש עוד מועמד. טוב, אתה? בכל מקום, נו, יש בכל מקום מועמדים. מתי תדברו על זה? מתי? ובאיזה אווירה? בין מלכה למעריב על המעקה. זה המעקה, חברים. זה המעקה. אז מאיפה באים החבר'ה של המנחה ומעריב? או מהבית כנסת פה, או בחצר החבצלת שמיד ניכנס, או מהבית כנסת של שמואל לייזר, הנאגר, זאת ירושלים. תכף זה, כאן איפה שהוא עובר, הוא ממש הולך לבית כנסת. הוא נראה לי. הולך תכף לבית כנסת. אז זה המעקלה. זה המעקלה. פה ישבו פיצחו גרעינים, חברים. אז איפה הבית כנסת? אז תראו, אנחנו ניכנס עכשיו למבנה שגרים בו. נשב על המדרגות בכניסה בשקט, אני ממש אדבר בשקט, וניכנס גם בשקט. אנחנו נכנסים לרחוב הדגל. עכשיו, הדגל. איזה דגל? חברים, מהבית הזה, כאן, יצא הדגל לחגיגות נבי מוסה. פה התחילו חגיגות נבי מוסה. זה לא הדגל הציוני הכחול לבן, לא, ממש לא. אבל למה מפה יצאו חגיגות נבי מוסה? כי לפני שניכנס לחצר החבצלת, אני אראה לכם מי היה בעל הבית של חצר החבצלת, נלך לדפוק לו בדלת, נראה אם הוא עוד נמצא. בואו, אבל נעשה את זה בשקט. פוסי. אז פה המעקלה, אוקיי? פוסי. מה, כן. תכף, קודם ללכת לחבר שלו. תצטרך שתעיר לי משהו. תצטרך שתעיר לי, אני לא רואה כלום. אחר כך לא פה, שם. כולם על הרצפה. חברים, נדפוק בדלת? אתם יודעים מי גר פה? חאג' אמין אל חוסייני. ידידנו. זהו, נראה לי הוא יצא הערב. אין איזה הופעה בברכת הסולטן משהו? חאג' אמין אל חוסייני, יימח שמו וזכרו. המופתי. המופתי של ירושלים, שאחראי על כל הפרעות וכל הפוגרומים וכל הטבח וכל הזוועות במשך שנים רבות. כאן הוא יגר. עלתי הגזים בעמק דותן. כן, עלתי הגזים בעמק דותן, התוכניות שלו יחד עם היטלר. הוא גר פה. עכשיו, מה הדבר הטוב שהוא עשה? הוא היה מאוד עשיר. איך לא? אז גם הבית הזה היה שלו. אז הוא מזכיר את זה לפרומקין. למה לא? אז יש לנו שכנים לחאג' אמין, שכנים יהודים עם אדון פרומקין ועוד חבר'ה. אז בואו ניכנס ולפה באמת נהיה בשקט. נעשה את זה בשקט. בואו. נשב על המדרגות בכניסה. אין פה תאורה. כן, את יכולה להיר קצת? יופי, בואו נשב כאן. זהו, אני צריך עזרה ולהעיר לי. כן, אבל אני לא אכנס לשם כי יש שם אנשים. לא, בית שחיים בו. כי בקושי חיים. בואו תשבו פה למדרגות, אחר כך ניכנס ונציץ. בואו תיכנסו ותשבו. רבי ישראל מגיע לירושלים, ואיך שהוא מגיע, כמו שאמרנו, מקים את בית הדפוס בירושלים. עכשיו הוא לא מקים אותו פה, שיהיה ברור. לא ברור לגמרי איפה הוא הקים. תביאו בחשבון שכל העיר העתיקה השתנתה, בוודאי הרוב היהודי אחרי
במשך השנים בכלל, ובוודאי אחרי מלחמת השחרור. כלומר, וגם אין לנו נקודות ציון ספציפית, כנראה משהו קרוב לתפארת ישראל. אוקיי? כנראה משהו קרוב לתפארת ישראל. זה בית הדפוס היהודי הראשון שמוקם בירושלים. עכשיו, מונטיפיורי מזמין בשבילו מכונת דפוס חדשה, והנה אני רוצה להראות לכם, הנה תאירו את מכונת הדפוס. מכונת הדפוס. מכונת הדפוס הזו נקראה מסעת משה ויהודית. מסעת משה ויהודית, מסעת זה מתנה. יש לנו בקדומים נערה בשם מסעת, שם מיוחד, כן, מסעת. מה? יש גם משה ויהודית. כן, מסעת, מה? גם משה ויהודית. שלום, נעים מאוד. נכון, יפה, איזה מושלם, תשמע. מסעת, כן. עכשיו, עד כדי כך זה מעניין שבכל הספרים שהוא מדפיס, הוא יכתוב, תראו לי, על מכבש דפוס, מסעת משה ויהודית. בכל הספרים, זה גם בעיתון החבצלת אחר כך, יהיה לנו את המסעת משה ויהודית. בסדר? מסעת משה ויהודית מונטיפיורי. האמת היא שהוא שלח כמה, הוא שיגר אותו לא מעט, כלומר, אחרי כל משבר שהיה, הוא היה צריכים להוסיף, עד של מונטיפיורי נמאס, אבל הוא שלח כמה מכונות כאלה. בסדר? מכבישים, זה דבר מאוד יקר, וכמו שהראיתי לכם, זה מה שנמצא כן, זה בעצם המרכז הבינתחומי בהרצליה. עכשיו, ובאמת, הוא מאוד מאוד היה אסיר תודה על הדבר הזה, באמת, על הכל, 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 כל מה שהתפס, מסעת משה ויהודית. עכשיו, בהקדמתו לספרים שיצאו על ידו, הוא ציין לא פעם את הקשיים שהיו לו בבתי הדפוס, בהכנת בתי הדפוס וכו'. למשל, באחד מהם הוא כתב, כי זאת ידוע שהארץ הקדושה אין בה כלום, וצריך הכל להובילה מבחוץ, נייר ושאר צריכי הדפוס הדרושים אשר לא נמצאים פה. עדיין אני לא מבינה למה לא הולך לאופיס דיפו, אבל כנראה, באמת, תבינו, הכל ראשוני, הוא ראשון בכל כך הרבה דברים, ישראל בק. ו-22 שנים עד 1863 הוא הדפוס היחיד בארץ, ומדפיס עבור כולם. עכשיו, מה שהראיתי לכם מקודם, הבטחתי שאני אתייחס אליו, זה שערי צדק. מי שמכיר את הספר שער החצר של הצוף דבש, רבי דוד בן שמעון, בצפון אפריקה, ספר שהודפס לאחרונה על ידי מכון התורה והארץ, לומדים אותו בישיבות הציוניות, שוב, תוכן קבלי בענייני ארץ ישראל, קדושת ארץ ישראל ואיכויות ארץ ישראל, מצוות התלויות בארץ, אבל גם מבחינה קבלית, רעיונית, ויש שם כמה שערים. הבאתי כאן את אחד מהחלקים של שער החצר, שנקרא שערי צדק, אבל זה בעצם שער החצר, וזה, כמו שאמרתי, כמו שהוא הדפיס לרבי ישראל משקלום, הוא מדפיס גם לצוף דבש. כלומר, כל אוהבי הארץ מוזמנים, כן, הוא למעשה מדפיס להם. בשלב מסוים, ב-1863, יש לו מתחרים. ומי מהמתחרים, לדעתם, לא גויים, לא, זה כבר הורנו, מי היה המתחרים לחסידים? הפרושים, כמובן. ואז הפרושים, עכשיו הוא כבר בירושלים. הוא בירושלים, והקבוצה החזקה היא הפרושית, לא החסידים. ויחיאל בריל, מיכאל הכהן ויואל מוישה סלמון. שאלנו כבר בהתחלה, למה? איפה הוא נעלם? ישראל בק וניסן בק. הוא יצא במשפט נגדם על השגת גבול. עכשיו הוא יוצא נגדם על השגת גבול, כי היה איזשהו הסכם, היה איזשהו חוזה, לא הצליח, והם מוציאים את עיתון הלבנון. הלבנון. מוציאים את עיתון הלבנון. עכשיו, כנגדם הוא מוציא את הגיליון הראשון של עיתון החבצלת. אז יש לנו את הלבנון של הפרושים, ואת החבצלת של החסידים. איפה הוא יוצא? הוא יוצא כאן בית הדפוס של החבצלת. רק ניקח פנסים בזהירות עם זה, תציצו פנימה, כי אנחנו רק במבואה. יש כאן שלוש קומות,
שתי חצרות, תכף אני אקריא לכם קצת תיאור. גרים פה כל מיני, לא יהודים. מה? לא, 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 לא. הוא גם לא היה יהודי. הוא לא היה יהודי, היה בסחירות, כי הוא היה של המופתי. זוכרים? זה היה בית של המופתי בעצם. בכל אופן, מה שהיה לו מאוד מאוד חשוב לגבי העיתון, היו לו כללים מאוד מאוד חד משמעיים לגבי העיתון. הלוואי והיה לנו את זה היום, אפרופו נושא התקשורת. כל דבר שמתפרסם, תבוקר כל מילה אם היא מתאימה, ואינה גורמת קלון חס וחלילה, ושאינה עוברת על לשון הרע. מה אתם אומרים? מדהים. מה עם התכנים? הוא גם הגדיר מה התכנים של העיתון. לא כל דבר, זה לא צהובון חברים. בניין ירושלים, ידיעות בעיקר לגבי החסידים, פועלו של מונטיפיורי, איך לא? והוא כל מיני, הרומן שלו עם מונטיפיורי זה משהו, ודברי התעוררות לעלייה לארץ ומלחמה בחלוקה. חברים, עיתון רציני. רבי ישראל בק נפטר ב-1875. חברים, 1875, זוכרים? זה השנה של בתי ניסן בק. זוכרים? הוא לאט לאט ירד וניסן עלה. בסדר, הוא גם נחלש וכולי. הוא נפטר בן 77, זה מאוד זקן באותם ימים. כן. הוא היה בן 77 במותו, הוא היה נחשב כבר מאוד מבוגר, וניסן ממשיך לנהל, אבל לניסן יש המון עניינים אחרים. הוא ראש כולל וולין, שוב, הכולל של כל גליציה ופולין ושל החסידים. הוא מנהיג בעצם החסידים בירושלים. הוא עובד חזק מאוד כבר על תפארת ישראל. הוא עסוק בהמון המון, הוא מנסה לחדש את היישוב היהודי ביריחו. יש לו המון המון עניינים. אז מה הוא עושה? הוא נותן את המפקיד, את חתנו, בסדר? את חתנו, ישראל נותן. ישראל בק לפני מותו העביר את האחריות, לא, הבן לא, כבר לא, לא שייך, לא מתאים, הוא עוסק בדברים אחרים, לפרומקין, לחתנו, וזה מתקיים כאן. עכשיו, הדפוס היה כאן בקומה שנייה, תכף נציץ, והוא גם גר עם המשפחה, פה כמובן היה בית כנסת, וגרו כאן גם דיירי משנה, דיירי משנה, אז אני רק רוצה למנות לכם מי גר כאן, למשל. זה ממש, איך קוראים זה? נו, לגולברג, מגדל של... דירה להשכיר. ממש, ביבי עשה איזה נחמד לאחרונה, כן, דירה להשכיר. אז הוא אומר ככה, אדון מימון גר פה, יהודי ספרדי, יש לו חנות לגיעוץ תרבושים בשוק בסמים, כאן לא רחוק. יש כאן שמחה. שמחה זה גברת, היא מעולה מוניסטיר באלבניה, היא ניהלה את משק הבית של פרומקין, גרה ליד בדירה. רבי משה אהרון הוא היה דיין מבריסק, כן? ועוד היה איזה יהודי שהגיע מקייפטאון בדרום אפריקה. כלומר, יש לנו כאן ממש דוגמאות למשפחות. מספר... תראו, 1875 כבר רבי ישראל בק נפטר, סביב 1855, 60, 70 בשנים האלה. הדפוס הזה היה קיים 40 שנה, הוא שינה אחר כך את האופי שלו. הוא נהיה קצת פחות ציוני, פחות פה, פחות שם, אבל זה כבר, הוא 40 שנה, כבר הוא עבר הרבה תהפוכות, אבל אני מדברת כרגע על השלב הזה. אני רק רוצה ככה לקינוח, הבית היה בן שלוש קומות, מספר גד פרומקין. גד פרומקין, שהוא הבן, כן? שהוא יהיה שופט אחר כך של הבריטים, והוא יבנה את בית החבצלת, מי שהיה איתי, עכשיו צייתם איתי, ברמב"ן, פינת אבן עזרא, ברחביה, בית החבצלת, שיש עליו גם סיפור מעניין, הוא יבנה שם את הבית שלו וכו'. אז הוא סיפר בתור ילד ככה. אז הוא אמר ככה, הבית היה בן שלוש קומות, אך היה בנוי בצורת מדרגות. כך שגגה של קומה אחת שימש חצר לקומה שמעליה. בקומה התחתונה גר משרת ערבי, דיירים, יהודים ונוצרים, גם היו נוצרים. הורחב בית הדפוס, היו שם מחסני נייר וספרים וקרחייה. מחצר התחתונה הובילו מדרגות לגינה, גינה, עלי גינה, כן? שבה היו עופות, עז וחמור. החצר התיכונה היה חצר של בית הדפוס, החצר העילית לא הייתה מרוצפת ולא נטועה, ליד הקיר השמאלי שלה נמצאה רימת אבנים גדולה שממנה אפשר היה לעבור דרך פרצה בקיר לבית הגדול של החוסיינים, אוקיי? הבית הגדול של החוסיינים
זה גם הבית כאן, הצמוד שמאלה, שלא רואים את ה... יש כאן איזשהו מעבר, משם יצא החגיגות נבי מוסה, או פוגרומים של נבי מוסה. ומול המדרגות נמצאו חלונות בית הכנסת, היה החדר האמצעי של החצר האמצעית. אז שמואל עזר עצמו, הנגר מהשיר המקסים, נרצח 1920, במאורעות 1920, סיפור מאוד מאוד עצוב, אני אראה לכם תכף את הבית, אני לא אתעכב כי אין לנו זמן. מה שאני מציעה, תעלו עם פנסים בשקט, אפילו תציצו רק איך זה נראה לפחות המתחם, הקומה מעל. אל תעלו עוד קומה, רק תציצו, פלחס, כן, תפנה שם ימינה, עכשיו תסתכל, פלחס. בצד ימין של הדלת, לדעתי הייתה מזוזה. לדעתי הייתה שם מזוזה. בצהריים הייתי כאן, אני כמעט בטוחה שיש שם סתימה של מלט. כמעט בטוחה. תציצו ונצא. על המשקוף חרוט, לדעתי זה סתימה. איפה? יופי. רוב מדהים מבחינה ארכיטקטונית, שלומית אנחנו חוזרים אליו, רחוב עם בנייה ממלוקית מאוד מאוד מרשימה. מה שאתם רואים בצד ימין זה ארמון ממלוקי מסוף המאה ה-14 שהקימה אותה הקימה את זה אישה שכנראה הייתה בת אצולה בפרס. תרימו ראש, תעצרו פה שנייה, חבל לא לראות את זה. הייתה כנראה בת אצולה בפרס. היה שם כנראה סכסוך, אני אומר זה כנראה כי יש כמה גרסאות. זו הגרסה שהיום יותר מקובלת. היא הייתה, היה שם סכסוך על ירושה, והיא נמלטה מפרס יחד עם רכוש מאוד גדול, קראו לה גבירת טונשוק, עם רכוש מאוד מאוד גדול, והיא בנתה את הארמון שלה, ממש סוף המאה ה-14, מדובר כאן על סביב 1390, משהו כזה. אתם יכולים לראות כל האלמנטים של בנייה ממלוקית, פשוט אי אפשר לעבור ולא להתרשם. הכניסות מאוד מושקעות בבנייה הממלוקית. מה? הכניסות עם הספסלי אבן, האבלק, המשחקי צבע האלה של האדום לבן שחור, למעלה בדרך כלל יש נטיפים, פה אני לא בטוחה שאני רואה אותם. יש מה? נטיפים. אני אראה את זה בעוד מקומות. יש פה הרבה מאוד אלמנטים. אתם יכולים לראות את הסורגים שהם שתי וערב עם דלולות כאלה. זה בנייה ממלוקית. נלך עכשיו, אני לא רוצה... הם היו מאוד דתיים, הממלוקים, הם הגיעו ממצרים. בדרך כלל בסיורים אני באמת מתפקדת בנושא, אבל אנחנו עוברים ליד כזה דבר מדהים, שאי אפשר לא להתייחס. אתם יכולים לראות כאן את החלונות, חלון עגול מדהים. כל הבנייה הזאת, בנייה מאוד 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 מרשימה. אנחנו רואים אותה הרבה מאוד ברחוב השלשלת, אבל לדעתי כאן היא עוד יותר, עוד יותר מרשימים. לא בהכרח. ברחוב השלשלת רואים המון נטיפים. רק של הסופים? אתה חושב כן? בטוח? בטוח? יוסף דרורי? בטוח? כן? זה לא פסיור רוב. עם דרורי? עם מי עשיתם? אנחנו עושים טיולים. יופי, הנה פה יש לנו את הנטיפים. לא ידעתי שהם סופים, תודה. שמה? תודה. סופים, הסופים זה החסידים של הממלוקים, של המקובלים שלהם. מה? הברסלבים שלהם, כן, המקובלים, משהו כזה. כן, אוקיי, אז בכל אופן זה לא הנושא שלנו, רק לא יכולתי... תודה, אני ממש חידדת לי עכשיו. תודה. באמת הפתיע אותי שכאן אין. נמלל פה לאט לאט ימינה, לא להמשיך ישר לאורות הצהובים.
אלא לפני, כן, אני לא מתייחס לזה עכשיו, אלא לפנות, אני יודעת, יש פה יותר מאחד, כן. אנחנו פונים ימינה, לאט לאט. אחד מהשערים המערביים של הר הבית, המתפללים בהר הבית היהודים יכולים לצאת גם דרך שער הברזל. וואלה, החבר'ה מאוד שמחים על ההנגשה, אני רואה. הופה. עד 67, כשהיו אומרים הכותל הקטן, בכלל לא התכוונו לזה, לא הכירו את זה. זה היה התנקזי, המבנה מצפה הר הבית ומצפה הכותל, שנמצא צמוד לכותל המערבי, שעליו הניפו את הדגל בשחרור, כששחררו את ירושלים. שם, אם היו משלמים כמה בשליקים לשומר של המבנה, אז הוא היה נותן להיכנס, כי המבנה נשען על הכותל הקטן, על הכותל, וזה היה נקרא הכותל הקטן. את זה לא הכירו. רק מה שקרה, שבשלב מסוים, כמובן הרבה אחרי 67, התברר שכאן איכשהו עלו על זה, שערבים כאן קודחים בכותל הזה, כן, קודחים לצורך בנייה והרחבה ולהשאין עמודים ולהשאין קירות וכו', ואז נזעקו, השתלטו על המקום, המדינה, לא, כלומר זה ברמה ממלכתית, ריצפו את המקום, סדרו אותו. למה נכנסתי לפה? נכנסתי לפה כי זה נותן קצת את ההרגשה בעיניי של מה שהיה פה, של הכותל. של הכותל כמו שהיה באותם ימים של רבי ישראל מרוז'ין, של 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 ניסן בק, של ישראל בק. ואני בוחרת במקום יותר לומר כמה מילים לגבי רבי ישראל מרוז'ין, ואני רוצה להתחיל, רגע שנייה, אני רוצה להתחיל בניגון. והניגון הזה, רבי ישראל מרוז'ין עצמו הלחין המון ניגונים, אבל לפי המסורת, כאשר נשמתו הייתה צריכה לרדת לעולם, הוא לא רצה לרדת לעולם. תכלס מרה להיות שם למעלה, ובוודאי נשמה גבוהה כזאת. ואז השמיעו לו את הניגון הזה, והסיפור מספר שזה שכנע אותו. Thank you.
בליל הסדר האחרון לחייו, בשעה שהיה רבי ישראל מרוז'ין מסב על מיטת סבא רבא שלו המגיד ממזריץ' והיה עטוף בקיטל של סבא, רבי אברהם המלאך פתח ואמר, אומר אני שגדולה גאולה בדרך הטבע מגאולה על ידי ניסים ונפלאות, ודבר זה אני למד מן התורה. שבעה ימים רצופים סרב משה רבנו ללכת בשליחות הקדוש ברוך הוא לגאול את ישראל ממצרים. היודעים אתם מדוע סרב? משום שראה שהגאולה ממצרים עתידה להיות על ידי ניסים, והוא רצה בגאולה בדרך הטבע. לא, הדור הזה אינו ראוי לגאולה ניסית. עם ישראל ישתחרר משעבוד הגוף אם רק ייתנו לו רשות לבוא לארץ ישראל בלי ניסים ונפלאות, אזי ממילא תבוא הישועה הרוחנית. מתחילה צריך התערותא דלתתא על ידי עובדות ומעשים של ממש, לא רק במחשבות וברצון בלבד. אומר אני שמקודם צריכה להיות גאולה על פי הטבע, כמו בזמנו של עזרא בבית שני. אחר כך בארץ ישראל תבוא הגאולה האמיתית, הגאולה הרוחנית. לפני ימי המשיח ישנאו אותנו הגויים שנאת מוות ממש, וכשיראו שהרציחות והריגות לא יעזרו, יגרשו אותנו לארץ ישראל. אולם זה יהיה באיזה אופן שיהיה, העיקר שנשוב לארצנו. זאת השואה. חברים, רבי ישראל מרוז'ין, באיזה עיר הוא גר? רבי ישראל מרוז'ין הוא בסופו של דבר גר בסדיגורה, לכן כל הסדיגורה זה ז'רוז'ינים. שנייה, אני רק... הרוז'ין הרי מתחלקים. כן, כן, דקה, לאט לאט. לא נעשה עכשיו, לא נעשה דוקטורט על זה, אבל חשוב לי להביא את מקור ההשראה. מקור ההשראה של רבי ישראל בק וניסן בק. באמת, הסבא רבא שלו היה מגיד ממזריץ', באמת, הסבא היה רבי אברהם המלאך. אבא שלו גם נקרא רבי שלום שכנה. הוא היה צדיק נערץ ומאוד מאוד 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 צנוע. אחיו נפטר ואז הוא מוצא את עצמו בגיל 20 מנהיג את העדה, ובתוך זמן קצר מאוד נאספים סביבו אלפי חסידים. גם אדמו"רים מקבילים באותה תקופה מאוד מתפעלים מקדושתו. עכשיו, כבר אמרנו, מצד אחד הוא חי בעשירות מופלגת, מצד שני הוא כמעט ולא אכל ולא שתה, כלומר הגינונים היו גינוני מלכות, אבל לעצמו ממש לא. והוא רצה לחדש באמת זקיפות קומה יהודית. מבחינת הגילאים שלו הוא היה בן גילו של רבי ישראל בק, רק הוא נפטר הרבה יותר מוקדם. הוא אמר, עלינו לשים את עצמנו גאולים, כלומר אנחנו צריכים לגאול את עצמנו. זו הייתה תפיסתו. עכשיו היו המון המון צרות עם כל העניינים האלה, וכבר הזכרנו את היו עליו הלשנות ומאסר, והצר ניקולאי רדף אותו, והוא בכה, היה לו בריחה לילית, והיה לו זהות בדויה, ועבר דברים מאוד מאוד גדולים. בסופו של דבר הוא קבע את משכנו בסדיגורה, לכן כל הסדיגורה זה בעצם רוז'ינים, והוא באמת האמין בגאולה בדרך הטבע ושלח את חסידיו לארץ, והוא מקים את כולל וולין שרבי ניסן בק יהיה בראשו. וכולל וולין כולל את פולין, גליציה, וולין, אוקראינה, הרבה מאוד. זה היה כולל שבעצם ריכז את את את, את החסידים את ארץ ישראל. מה? מלון קמיניץ היום. כן, כן. כן, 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 נכון. נגד השבולים. נכון. עכשיו, היה כאן, אחת השאלות הגדולות זה מדוע לא עלה לארץ, אם הוא היה כל כך בעניין.
ויש כל מיני תשובות, כל מה שקראתי לכם אגב מקודם זה ציטוטים שלו. יש כל מיני מקומות שמלקטים, מנסים להבין את השיקול דעת. התשובה שבעיניי לי מאוד נגע, יש כמה תשובות לדבר הזה. באחד משביעי של פסח, לא מצאתי בדיוק את השנה, אשתו נפטרה, הרבנית שרה, והוא בכה עליה, בכה עליה, מאוד בכה, הוא לא, כן, בכה, והחסידים תמהו, כלומר, מה אתה בוכה עליה בחג? הרי ידוע שבחג ושבת לא מתאבלים, ויש כל מיני סיפורים על כל מיני גדולי ישראל שהחזיקו מעמד עד מוצאי, כן, להתאבל וזה. מה פשר הבכייה בעיצומו של יום טוב? והוא ענה להם את המשפט הזה, יש הרבה תשובות, אני לא רוצה להרחיב, אבל זה לי נגעת, אני משתף אתכם. הוא אמר, הבעל שם טוב, לאחר שנפטרה אשתו הרבנית, החליט לעלות לארץ ישראל. אך בדרך, קמה שרה גדולה ומן השמיים יקבור, וכשהגיע לחוף קונסטנטינופול, רמזו לו מן השמיים שיחזור. ואז, כך הוא אמר, ואז הבעל שם טוב אמר, כל ימי השתוקקתי לבוא לארץ ישראל, ואתה, כיוון שפלג גופי נמצא בחוץ לארץ, כלומר אשתו, שהוא קבר אותה, גוזרים עליי שגם אני אשאר בחול. ואז אמר רבי ישראל מרוז'ין, אף אני השתוקקתי לבוא לארץ ישראל, ואתה, כשפלג גופי נשאר כאן, חוששני שגם אני אשאר, ועל זה אני בוכה. אז זה נגיעות קטנות על הדמות המופלאה הזאת. והוא זה שידחוק בניסן לקדם כמה שיותר מהר את הקמת בית הכנסת. ששם עוד מעט נסיים. תפארת ישראל. על שם רבי ישראל רוז'ין, כמובן. סדיגור באיזה מדינה עם זה נמצא היום? מה? סדיגור היום באיזה מדינה נמצאת? רומניה סדיגורה? אני לא יודעת. נשאיר את הערבית לאנשים אחר כך, כי אני רוצה ממש לסיים. אז אנחנו עושים עכשיו ככה, אנחנו עושים עכשיו הליכה, חוצים את הבידוק ונלך ביחד, אנחנו יכולים לסיים ליד בית הכנסת תפארת ישראל. בסדר? מה זה בדיוק כיפה כמו שהייתה פעם? הכיפה המקורית הייתה ירוקה. הכיפה המקורית בכלל הייתה ירוקה, וירוק זה לא טוב. גם ככה בני דודים פה חטפו את העצבים של החיים שלהם על בית הכנסת השני הענק שנבנה כאן, ועוד כיפה ירוקה. ואז הברון רוטשילד, לא, גם הירוק פוצץ אותם, הכל פוצץ אותם. אז הברון רוטשילד שלח כסף, שלח... לא, כי זה היה מצחן בעיני האדריכל. מי היה האדריכל? לא, אתם כבר יודעים מי הוא. אתם יודעים מי הוא? ניסן בק. ובמי הוא נעזר? במי הוא נעזר? באדריכל של... לא, לא. באדריכל שבנה את מגרש הרוסים. ולכן בית הכנסת הזה, אני כאילו עושה סיבוב ו... ולכן המקסט הזה מבחינת העיצוב שלו מאוד דומה לכנסייה פרובוסלבית. זה מאוד מעניין. יש השפעה מאוד רצינית ואפשר להשוות. תראו, באמת, ממש כמה נקודות ממש ממש קטנות, מאוחר, התחייבנו לתשע, לא עמדנו בזה, אבל כמה נקודות קטנות בכל זאת. כאשר החסידים מגיעים לירושלים, בלשון המעטה, הם לא מתקבלים בטוב על ידי הפרושים. ממש לא. ממש לא. והם גם נשענו בהתחלה מבחינת תקציבים, חלוקה, גיוס כספים וכו', כאשכנזים, הם סופחו בעצם לפרושים. והם הרגישו שהם חייבים להתנתק מהם, משהו כמו תהליך דומה למה שעברו הפרושים, האשכנזים הראשונים שהם הגיעו והיו כאן רק ספרדים.
אז בהתחלה הם נשענו על הספרדים והיו צריכים להתנתק מהם. זה היה גם תהליך ארוך וכואב, כי זה להתחיל להפריד שחיטה וקבורה וחינוך וכל המוסדות וכו'. אותו דבר קרה לחסידים כשהם מגיעים אחרי הרעש בצפת, הם מגיעים כאשר מוביל אותם באמת רבי ניסן בק, כבר בעיקר הוא הדומיננטי, והם עוברים איזשהו תהליך של היפרדות, תהליך מאוד מאוד לא פשוט ומורכב. עכשיו, מי שכמובן בונה את בית הכנסת הראשון זה הפרושים, זה את החורבה, מה שנקרא בית יעקב, בית כנסת בית יעקב הגדול, שהוא סיפור בפני עצמו, דרכה בפני עצמה, הוא נבנה כאן. חשוב מאוד מבחינת התמונה שיש לכם בראש, תשכחו את כיכר החורבה. אין כיכר החורבה, הכל בנוי. הכל בנוי. ואני לא אעלה אתכם עכשיו עוד עם תצלומים, אבל בתצלומי אוויר וכו', הכל בנוי, ובתוך כל הקומפלקס של הבנייה עמד בית כנסת בית יעקב, שהוא סיפור בפני עצמו. וכאן באמת יש את הדחיפה הגדולה של רבי ישראל מרוז'ין, שדוחף את ניסנבק בעיקר להקים בית כנסת. כמובן שבשלבים ראשונים התפללו ברמה של בתים פרטיים וכולי, כמו בכל קהילה שצומחת ומתפתחת, אבל בסופו של דבר המעשה נעשה ובית הכנסת הזה מוקם. עכשיו, לקח המון שנים, המון שנים, היו המון המון, תפנו רק בבקשה, היו המון קשיים, המון קשיים. למשל, אני רק זורקת לכם קושי, קושי מאוד פשוט, בית הכנסת הזה עומד מול הקראים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שבעצם בחצר של הקראים מקימים בית כנסת החסידים? רק תבינו את היו המון המון סיבוכים ביוקרטיים, חוקיים, סיפורי כספים כדי להקים, ולקח עשרות שנים להקים את בית הכנסת הזה, עד שהוא באמת עמד במלוא תפארתו עם שלל מוסדות שהיו בתוכו. כלומר, היה גם את התלמוד תורה וגם את המקווה וגם בית הכנסת אורחים וכל מה שזה קשור. אחד הסיפורים, השנה ברח לי 1872. אתם זוכרים שב-1843 היה את הסיפור עם מגרש הרוסים? זה היה ב-1843, 1872, תראו כמה שנים, לקח כ-30 שנה, חנכו את בית הכנסת. אגב, מספר דומה של שנים, סתם במאמר מוסגר, אני עושה ספוילר, לקח לבית הכנסת הגדול בתל אביב. סתם כדאי לדעת. זה כנראה דברים מאוד מאוד מסובכים. לפני שהקימו את בית הכנסת, הרבי מרוז'ין התבטא ככה ואמר, בזמן שהיה בית המקדש קיים, היו התפילות של כל יהודי עוברות ועולות ממקום המקדש, ואתה בזמן הגלות יעברו התפילות דרך מקום בית הכנסת תפארת ישראל. מאוד מעניין שבית הכנסת תפארת ישראל נראה גם מהכותל. גם מהכותל. אני לא יודעת אם היום, אנחנו עוד נבדוק את זה, אבל הוא היה נראה גם מהכותל. בכל אופן, הבית הכנסת הזה עבר הרבה טלטלות, הרבה סיפורים. בגלל השעה אנחנו לא נרחיב, או זה עוד ידובר, מדובר על סביב שנה לסיומו. היה לנו כאן מפגש עם אחד האנשים הבכירים בעניין הזה. אני רוצה לסגור את הסיור. התחלנו אותו בשכונה, והם מסיימים יד הבית כנסת שהולך ומשתקם, שזה מאוד מאוד מרגש בעיניי, מאוד מרגש. ואני רוצה לשאול, אחזור לשאלה, מדוע, סליחה, אנחנו תכף עפים מפה. הכל בסדר. מדוע נשכחו רבי ישראל בק ורבי ניסן בק? איך זה שהם לא במרכז התודעה שלנו? ואני רוצה להציע כמה הסברים. כנראה שהתשובה לא נמצאת במקום אחד, כנראה שזה מכלול של גורמים.
אבל ככה כמה מילים. קודם כל, ישראל, ניסן נפטר ב-1889, כאשר העשור האחרון לחייו הוא מאוד מאוד הוריד פרופיל בעשייה הציבורית. כבר הזדקן, כבר קשה, כבר לא מתאים, אדם הוריד את הפרופיל. והשנים האלה, תחשבו, השנים האלה זה העליות הראשונות, המושבות הראשונות, היציאה מהחומות שצוברת כבר תאוצה, שכבר לא סופרים את השכונות. כלומר, ירושלים בכלל רובה כבר מחוץ לחומות. התרבות היהודית, העברית החדשה כבר הולכת ומתבססת. והדמויות שהיו יותר מעורבות בתהליכים האלה, הם באמת זכו הרבה יותר לפרסום. פשוט היו יותר מפורסמות, היה יותר עיתונות, היה יותר אנשים שהנצירכו אותם. עכשיו, השכונה, נחלת שיבה נשארה, מאה שערים נשארה, אבל אחרי 48, כל המקבץ שכונות של ניסן בק נעלמו. הם עברו מעבר לגבול. אז גם לעבור באיזה מקום ולהגיד, זה שכונת ניסן בק, גם הדבר הזה לא היה, כן? עוברים בנחלת שיבה, אז אומרים יואל מוישה סלומון, או ריבלין, כן? אבל לא עוברים שם. אז גם הדבר הזה נשכח. הרוב היהודי איננו, 48 איננו. הבית כנסת ארוס, כן? מלחמת השחרור, יש כאן פרק שלם מה קרה כאן עם תפארת ישראל וכו'. אז עכשיו, גם יוזמות שהיו לו, לא דיברנו בכלל, רק הזכרנו את היוזמות לחדש את היישוב היהודי ביריחו. יוזמות מאוד מאוד חשובות, אבל מאחר וזה בעצם לא קרה, אז גם לא היה מי שינציח את היוזמה שלו. ואולי הדבר הכי חשוב, וואי, בוריס, בוריס, אני עוד שלוש דקות מסיימת ועולה אליך. דקה אחת. עכשיו, מה שאלת, עמית? נעזוב. אוקיי. עכשיו, המרכיב, ואולי הכי חשוב, צריכים אנשים שירצו להנציח. אין מה לעשות. ריבלין, סלומון, הצאצאים שלהם, היה להם עניין, אני בכוונה לקוח אותם כדוגמה, כן? היה להם עניין מאוד גדול להנציח את הסיפור, להנציח את המשפחות, להנציח את העשייה. וכאן לא היו, יש צאצאים, עד היום יש צאצאים, אבל לא היה כאלה שהרימו את הפרויקט הזה. ואין מה לעשות, חברים, לא פרסמת, זה לא היה. לצערנו, החוק הזה, כן? עכשיו, וגם בבוקר לך, בשנת תרלך, אז לא כתבו, סליחה, סליחה. מוישה, שנה טובה, גמר חתימה טובה. רבה שלך, אני קוראים לי יוסף אנסבכן, הרב יוסף אנסבכן. אני לא רוצה להפריע. תודה רבה. היינו בצלב יחד. סליחה. וגם היינו שכנים פה ברובע. וואו, איזה נחמד. אז זהו, אז באמת, אז זה גם עניין של מזל וגם צירוף של נסיבות. ונראה לי שמה שעשינו היום כולנו, היינו שותפים לאיזשהו תיקון היסטורי. ובאמת שמנו את האב והבן הזה במרכז הבמה, ארבע שעות הלכנו בעקבותיהם, שמענו, ואידך זיל גמור, כל מה שהעברתי לכם, העברתי לכם חלקים קטנים מעולם ידע שלם שיש אליהם. הידע קיים, זה לא הבעיה של הידע, היה צריך רק ללקט אותו ולערוך אותו. יש ידע, יש סיפורים, אז באמת, אז יש לנו אתגר. בק זה ראשי תיבות? מה? זה ראשי תיבות? בא, כן. אז יש לו כמה וריאציות, כן. יש בן גדושים, יש בעל קורא. הם בעצמם, היה לי בסיור קודם, צאצא של המשפחה מנוף איילון, בא. קודם כל היה לי נורא כיף שאומר לי נכון. נכון, קודם נוסע לי נכון עם הראש. אמרתי לו, הייתי בסדר? הוא אומר לי, כן, ממש דייקת. והוא אומר, באמת לא יודעים לגמרי מה המקור. אז תודה רבה לכם, שנה טובה, גמר חתימה טובה.